Are you ready to get your butt handed to by a motherfucking servant of God? כן, ועוד פעם בואו נגיד תודה לאלם שסידר לנו להגיע שם לא מוכנים. בבקשה, אנחנו מנסים את טכניקת הבריחה שלנו, לא? אבורוס לא זיהה שום לחץ שמאפשר בריחה, אז... יפ, זה בדיוק מה שאנחנו מנסים. טוב, כן. אני גיליתי שדיאבלו 4 הוא אונליין, אז אני עוד יותר מתחיל לחשוב לסרב לקנות המשחק הזה. רגע, מה? מההתחלה? אני פשוט אומר. הוא always online, כן. כן, זה נורא. זה אומר שברגע שהם יורידו את הסרבר עוד כמה שנים, fuck you! היי, אני עדיין משחק דיאבלו 3. תקשיב. זה רק אונליין? זה כן, רק אונליין. אבל הוא עדיין עובד, הם בדיוק בעונה האחרונה, ואנשים עדיין משחקים את זה. ומתכוונים להמשיך להריץ את זה, פשוט סיימו את העונות, הם עכשיו פשוט התחילו לערבב אותם ולהחזיר אותם. תקשיב, תמיד יש את האפשרות תמיד יש אפשרות לעשות self-hosting למשחקים כאלה. זהו, זה תלוי באמת בחברה. יש כאלו שלא יגידו לך כלום אם תעשה self-hosting, יש כאלו שיתנו לך את הסרבר קוד help yourself open source, ויש כאלו שמניקים, כמו נינטנדו, שמחבים משחקים ישנים ולא נותנים לך שום וטובים אותך אם אתה עושה אמולציה. אני לא זוכר אם בליזארד הם מניקים או לא בקטע הזה, אבל אני מרגיש שיהיו בה, כן. בליזארד בדרך כלל הם מניקים. זהו, שכשזה מגיע למשחקי אונליין, אני דווקא חושב שהם יחסית בסדר. שוב, אל תסמוך על זה. אל תסמוך על כלום. אל תסמוך על כלום. אל תסמוך על כלום. אל תסמוך על כלום. אבל השאלה היא, אם אתה שואל אותי, אם אני משלם עכשיו על משחק במחיר מלא, שאני אוכל כנראה לשחק לפחות כמה זה? 11 שנה? כמה זמן דיאבלו 3 כבר קיים? משהו כזה? 12? נראה לי פחות, אבל בסדר. ועדיין ממשיך, זאת אומרת, 11 שנה הוא יהיה אצלי? בסדר. יש גם משחקים יש משחקים היום, שהם עדיין קיימים, הם עדיין רצים, כל סבבה, אפשר צריך ללכת למוזיאון כדי לשחק אותם. כי החומרה שצריך, והמקום שצריך לאחסן את התוכנה, כבר לא זמין לציבור. תקשיב, אם אתה יכול להתאים טוסטר כדי שיריץ דום, אתה יכול גם דברים אחרים. שוב, זה לא בכך הבעיה, העניין הוא של האם אפשר בכלל להבין איך הקוד הזה רץ, הקוד של ה... נו. של השרת. כמה זה קל. לא יודע, טוב, סורי על זה. זה היה רגע האחרון של הצווים שלי, כי בדיוק ראיתי משהו זה, ואני כזה כוסימה שלכם. ולכן אני אומר, אין לי שום בעיה עם pre-ordering, just make sure you know what you're getting into. ולכן זה היה המשחק השני בחיי שעשיתי לו pre-order. אתה משחקת גם את הבטא. משחקת את הבטא פעמיים, משחקת את הבטא סך הכל בערך 20 שעות, ובאמת התלבטתי הלוך וחזור כל הדרך עד שבסוף החלטתי שכן. טוב, יאללה, הגיע הזמן למות, חבר'ה. אוקיי. הדמות הבאה שלי היא... על שיפה ברוס. בדיוק. לא, האמת היא שאתם יודעים מה השם של הדמות הבאה שלי, אתם פשוט לא יודעים שאתם יודעים את השם של הדמות הבאה שלי. זל. לא. תשובו של הצל. לא. לא, הוא אביזר ספנות. עם נשתיף של אחרים? לא, האמת היא שלא. נשתיף של כולם? כן. גלגלתי, ואני נראה לי מקווה ראשון. לא! ברור שאירן יגלגל 25. ברור! לא, לא, זה 20 טבעי. תראה שהפיים ברקר שלו זה 20, אז זה 20 טבעי. גם אברוס גלגל 20 טבעי. וואו. בוא נגע, שחר גלגל 20 טבעי.
אני אחד ב-20 TV! וואו, יפה! אין 12, כולכם 20 TV! טוב, טוב, לשחרר יתרון, אז אל תרגיש יותר מדי רע עם זה. לא, תרגיש רע עם זה, אילם. בדיוק. אני לא ראיתי אם יש לי יותר גבוה מ-14 משיר בחודשים האחרונים, לא יותר מ-14. טוב. אוקיי. אז מה שקורה דבר ראשון, זה שכמובן הוא, ברגע שאברוס כזה מזיז את החרב שלו הצידה ו... לא עשינו ריקאפ בכלל. נכון. אלם. פעם הקודמת. זהו, אני חייבתי להרחיב משעשע. תעשה את הריקאפ בסגנון... דרמה משפטית, I don't know. דרמה משפטית. אוקיי. נאשמים שלנו, אחר שפרצו אל ה... מבצר של הדור הגרדים, ודנו איתם, החליטו לקבל מהם משימה, להרוג מלאך, משימה מאוד מאוד מחליאה ומגילה. רגע לפני שנכנסו לאזור, אחת הנאשמות אמרה, טוב, בואו ניכנס בדלת קודם לפני שנתחיל להתכונן, ומשום מה לא עצרו אותה, חבריה על המשחק. אני אוהב את זה שהנאשמת מאשימה את חבריה על ההחלטה שלה שהכריחה את הקבוצה ללכת איתה בעצם. כן, ולכן, באמצעות חוסר פעולתם, ההסכמה בשתיקה, מה שנקרא, הדלת נפתחה, והם עברו דרכה. טוב שיודעים את מי להאשים. הקסמים לא הספקו להיות מוטלים לפני הזמן. והתחיל דיון עם אותו מלאך, שטיפה נראה מושחת, מיוחד עם, עם היד השלדית שהוא יושב עליה, הקשר הגדול שלו להקריב יש צורים, המשרת הענק שעומד מאחוריו. הדימוני. כן, משהו פה לא סבבה. מסתבר שהוא ראה את רגנר מקודם בשער כשהוא הסתכל דרכו, אבל הוא החליט לוותר לרגנר על זה. והוא באמת אחרי דיון עם כל הדמויות, הוא שאל את אברוס, האם אתה רוצה להקריב את חייך? הוא שאל את אברוס, הוא שאל את אברוס, הוא עבר על כולכם על מה אתם רוצים פה ואיך אתם אמורים להשיג את זה ומה... תכלס, מה אתם כן מוכנים לתת מעצמכם? והגיע למצב שאברוס אמר שהוא יודע שהוא עלול למות פה וזה מחיר שהוא מוכן לשלם בשביל להשיג את המטרות שלו ושל הקבוצה. אז המלאך הציע לו, אוקיי, אם אתה מוכן לתת את החיים שלך פה ועכשיו, אם הוא ייתן לכם את מה שאתם צריכים כדי להשלים את כל המשימות שלכם. ואברוס אמר לא. אז הוא קרא לאברוס שקרן ופחדן, ובזאת כזה הרים את החרב שלו, ו... אני חושב שהדבר הכי מתאים להגיד באמת שלב הזה זה Submit and ye shall be judged. ו... בתור ה... My God, God damn it! מה? I am a God, she will judge me. שים לב ששמתי את שיר בתור הנאשמת הראשית ואותך רק בתור משתף פעולה ואת אברוס תור משתף פעולה סלש קורבן. אני לא מקבל את כל הדבר הזה. אברוס לא נכנס בדלת עם שיר. אני רק רוצה לוודא, הדבר הזה... כן, זה עולה לו אקשן, בסדר. היית מביא את שיר להיכנס לבד? אז הוא מרים את היד שלו ופשוט עושה תנועה החלטית וקיר של להבים מופיע לפני בכניסה מהמסדרון ולפני השער. מכסה את כל הגובה. חוסם את היציאה בעצם. אברוס, זה מבטל שיגור? חוסם? לא, זה סתם קיר שהם עוברים דרכו. אני יש לי דטקט מג'יק. כן. למה? אברוס גלגל ארקנה. אתה קוסם, אתה לא אמור להכיר... הנה, אברוס יגלגל ארקנה, זה בסדר, הוא יגלגל אחד טבעי ויוציא 19. לא נורא. הנה, 28. זה גלגול סביר. כן, בלי בעיות, אתה מזהה את זה כבלייד ברייר. רק מורכב יותר. סטנדרט, כלומר אתה צריך להתחיל את התור או זה, אוקיי. תקבלו מנטל נוט של להבים כואבים.
להבים קודם. זה הרבה יותר רציני מה שחשבתי, חשבתי שזה לחש דרגה נמוכה, אז בעצם מה שקורה זה שה... זה רמה 6 או משהו. 5. 6, וואלה, זה 6. הוא הטיל את זה מ-6, כי זה הספר שלו, כי יש לו. אז הוא... זה פשוט עולה... רגע, זה מוגדר את הדרגה 6? כי אני חייבתי את זה כי זה אמור להיות innate spell casting. זה מוגדר כאן 6. יכול להיות שזה מוגדר כרמה 6. זה כתוב זה... תחת איזה דרגה כל innate spell casting. כתוב 6. אז, אז הוא מטיל את זה כ-6. יש כאלה יצורים. אז הכניסה של השער מתמלאת בלהבים, המקום שבו נכנס להם מתמלא בלהבים, ואתם רואים גם כל הקירות. להבים. טוב, don't touch the walls. האם יש לו עוד דברים מגניבים לעשות? או שהוא שמור אותם לבונוס אקשנס? נראה לי הוא ישפור אותם לבונוס אקשנס. או? אברוס. טוב. אז הבוב. היה נעים להכיר. אתה יודע מה אומרים? בהצלחה. מה? אני בכל שם אתה מאוד... הצלחה! רגע, איפה הקסם הזה? אז אתה לא עושים את הבור, אתה מטיל קסם... אני עושה את הבור, אני פשוט זז ממנו לפני שאני עושה את זה. למה שלא תעשה... הוא עושה בלייד דנס, כי הוא לא רוצה לקבל אטאק אוף אופורטוניטי. אם כבר הייתי עושה בלייד דנס לפני... ואז קופץ לבור, אוכל את האטאק אוף אופורטוניטי מקסימום. לא, אני משתגר. לא אוכלת את השום הטאקו אופורטוניטי, וזה, והטאקו אופורטוניטי אחד עם הגלגולים של ערן, הוא הורג אותי. זה בסדר, יש ויביפיי בבור, חידשנו את זה. אלון, אחרי השטות של אלם, אתה ריש חופשי להתעלם ממנו לחלוטין. רק תרים את המסבר קצת למעלה. אם אתה נשען קדימה. סורי. כן, אוקיי. רגע, זה היה... סורי, תראה מה השני. מיסטי סטפ. רגע. למה זה? סליחה. למה זה לא משתגר? Game was paused. אוקיי. סבבה, אז אני אשתגר ל... נניח שהטווח שלו נגיד זה, אז לפה. אוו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 
כן, you can drop it. כן, שיר יכולה... שיר יכולה להרים את זה כפרי אקשן? אני יכול לשים את זה על שיר? אני יכול לתת לה... לא, אני צריך לסגור את זה. אתה צריך לסגור. שיר יכולה לומר, לבקש נמל ממלודי להביא את התיק. מקסימום. סגור. לא אירן? אוקיי. מה? סבבה. שיר יכולה לומר למלודי להביא את התיק, כאילו להביא לה את התיק? I guess. אוקיי, אז כן, אז אפשר להסתדר. אוקיי, סבבה. אז אני פותח את הבור מעליי, מוריד את התיק, ו... אוקיי. So I am here in the bor. רק אני לא רואה את אברוס או שכולכם? אנחנו רואים את אברוס, הנה הוא פה. אני... כן, אני רואה את הסמנטור, אבל אני לא רואה את הדמות. אברוס, כן, אברוס בטלנרד. שהוא בתוך הבור, ירם. יכול להיות שהבור מעליו, אז כאילו זה מופיע... לא, השיגור פשוט תקע חלק מהדמות שלי לפני. אוקיי, זה מוזר. נסה להעביר אותו. אני לא יכול לגעת בדמות. לא, זה האקו שלך, זה מה שמראה איפה התחלת את תוכה. סיים את התור, בוא נראה. אברוס הוא רק ניימפלייט מעכשיו. או, עכשיו הוא נעלם, כן, הוא ניימפלייט. בסדר, אבל יש לנו ניימפלייט. שור, אני אכנס לתוך הבור, אני אגיד... אני אגיד לא, זה עוד לא נגמר. ואנחנו... הוא לא סוגר את הבור? אני סוגר את הבור מאחוריי. אתה לא יכול לסגור אותם בפנים. אני נכנס, מוציא יד... אתה סוגר אותם בפנים. אוקיי, לא ידעתי שזו אפשרות. אני לא חושב שזו אפשרות. האם כתוב שזה לא אפשרות? כי איך שאני רואה את זה, אני פשוט לוקח את הבור, היד יוצאת,
מקפל את זה. זה לא סרט מסויר פה. זה קרוב, אבל זה לא סרט מסויר. ערן, אתה לא יכול להגיד שזה סרט מסויר. אתה לוקח עיגול שחור, אתה דוחף אותו לקיר או לרצפה ואתה נכנס לתוכו. זה לא סרט מסויר, אתה רוצה להגיד לי? אמרתי, זה קרוב מאוד לסרט מצויר, אבל זה לא סרט מצויר. אז מה, אז אוקיי, אז אני פשוט אסגור את הבור, אני אקפל אותו. ואתה עמוד ליד שיר כדי שתוכל ישר להתנגר איתך. כשרגנר זז, הוא יעשה את הקו אופורטיונטי. לא, הוא לא. כן, אוקיי. פיין. אז שחר, זה למה אתה עמוד פה? כדי ששיר תוכל לשגר אותך בקלות. 16 נזק. לא נחמד. לא נורא, הוא שכח לשים את הנזק של הסמייט שלו. זהו. אליו, די. כשזה פוגע, אני רוצה לראות שזה פוגע, ואז... דני עושה את זה בכל מקרה. אנג'ליק וואפן. נהדר. לא עושה את זה בכל מקרה, ושאני יודעים את זה. הפרעתי זה בשבילך, בכוונה. יפה. לא, זה לא עוזר לי, כי אני לא... זה כזה, אתה חושב כזה, חטפתי רק 20 נזק, לא! טוב, מעולה, אז אני מקפל את הבור, נחוב אותו ככה מתחת ליד, ושיר בזמנך הפנוי. כן. בסוף תורו של רגנר, הוא יפעיל על שיר Emulating Gaze. אוקיי. פליז מייק א קריזמה צ'ק, א קריזמה סייבינג תרו. או, נו. שיר לא מאוד קריזמטית? זה בסדר, זה הסקיל שלי. אוקיי. מה שאולי רגנר יכול לראות בשנייה שהוא קופץ לבור ושיר אולי רואה זה שהוא... המהלך הזה פשוט, הראש שלו קצת מתעוות, העיניים שלו כמו בביג טראבל ליטל צ'יינה כזה, אור מתחיל לבקוע מהעיניים שלו, מנסה לפגוע בשיר, אבל היא מצליחה להתעלם מזה. No avail. וזה... לקח לו... את לג'נדרי אקשנס. כדי שאני אראה את זה. אוקיי. טוב, אז מה שיר עושה? שיר שולח קצת את מלודי להביא לה את התיק של אברוס. אחרי שמלודי מביאה לה את התיק של אברוס. מלודי מסכנה צריכה לעוף לפינה של החדר כנראה. אז... עכבר. קאט. והיא תעוף למלודית. לא, היא לא תוכל לעוף את כל המרחק הזה. היא תוכל לעוף לכאן. היא צריכה לעלות ולרדת. אז לפה. תצליח. וכן, מה רגנר זה הצעד אחורה פתאום? לא אמור להיות שם בתוך הבור? לא, הוא סגר אותה עם בחוץ. לא, הוא לא שסתה שאנחנו לא, כי אני לא יכול לסגור אותו מבחוץ. אוקיי. כן, ושיר רוצה להטיל את הלחש שלה בתור סאטל ספל, כדי שנהיה בטוחים יותר ולא ידעו לאיפה השתגרנו. שלח לי את סאטל ספל שוב, אני רוצה להשוות את זה מול מה שכתוב אצלי. סאטל, מטה מג'יק, סאטל ספל. אני קסט ספל, אני קסט ספל, one sorcery point, קסט את without any somatic or verbal components. כן, אז היא לא צריכה סומטיק, היא לא צריכה ורבל, היא לא צריכה יד קנויה. סומטיק, ורבל קומפוננטס. ודיימנג'ן דור זה רק ורבל, אז לא שומעים שהיא אומרת לאיפה היא משתגרת. כן, אז לא שומעים שהיא אומרת לאן היא משתגרת. אז נזרוק את זה. אין? מה זה אין? אני מנסה לחשוב על איך זה מתחבר. כן, זה לחש רמה 4, נכון? כן, אז זה מינוס 6, אז זה עולה לי. ושיר אומרת לו, עוד רגע אני חוזרת אליך? ועם רגנר, כן, למה לא? בוא נשתגר לפה. אני חייבת על רגנר, משתגרת לפה. ובהצלחה למלודי. השתמשנו בה כדי להשיג את התיק של אברוס. זה 450 פיט, דרך אגב. מתוך 500, כן? עכשיו זה 400. בוא נראה... הוא חוצה. כתוב 500, אוקיי.
כן, אם אני אחרת היד על הרגע, אומרת, את התחילה לסיים כמה דברים, אני עוד מעט חוזרת אליך. והיא אומרת לגמרי את האמת, ויכול אפילו לראות שהיא אומרת האמת, שהיא באמת תחזור אליו. גלגל דקסטריטי סייב. דקסטריטי סייב? כן. You take 26 slashing damage as you slam into a wall of blades. במקום להטיל את הלחש, מה? או שזה פתעה, זה לא עובר. הלחש לא עובר את הקיר. אבל לא סברת שזה לא חוזה משתגרות. והמלאך הזה מסתכל עליכם. במקום הזה, אני מחליט. ארוץ, זה לא חוזה משתגרות. מד אחר, נכון? רגנר? כן. זה לא חוסה משתגרות. כן, נהדר. וכן, ושיר... אני מניח שגם רגע אכתוב את הנזק, כי מסכן רגע. כן, אם הוא בחוץ, אז כן. שיר גל טקסטיב. חוזר לבד. אוקיי. אבל המשחק פה, אז אני לא יכול ללכת עם שיר. אני פשוט אעשה את זה על רגנר ואז הוא יוכל... אוקיי. אני עושה לעצמי reset movement, ערן. בסדר. 16... לא עובר את זה למיטב זיכרוני. כתבת DC 20 על המתקפה הקודמת. כן, זהו, אני... כן, אמרו את עוד DC, אני רק חוזר כזה לוודא. כן. אוקיי, אז שיר בתור בונוס אקשן, תגיד טוב, ותזרוק עליו את ה... אז גם חוטף 26 נזק. כלב שלה בבונוס אקשן. כלב שלה. נימו! רגע, איפה הדמות של נימו? איפה נימו? שמתי אותו בארכייבד, אני חושב. אברוס יצטרך לנסות... אין נימו, בריטיירד. כן, רגע, בוא נבדוק את הטווח, כי זה רק 30 פיטים. רק שאתה מייסה את זה פץ. ואז, כן, אברוס יישאר שם. זה 37, הרמה של שיר בסורסרר היא 10, נכון? אז זה, כן, 10, אז זה 5. כן, והוא צריך לגלגל אינישטיב. אז איפה הוא נעלם לי? הנה הוא. יופי. משום יש לו המון קונדישנס. כן, צריך לבחוק אותם. דליט, דליט, ו... קומבט סטייט, אינישטיב, כי הוא אינישטיב בפני עצמו. הוא יכול להיות מיד אחרי שיר. זה בפני עצמו, זה החוקים, אז הוא יפעל סראונד אבו בתורו. לא, החוקים שלי היא אם משהו שאתה מזמן נכנס לאינישטיב, הוא נכנס אחריך, אז הוא פועל מיד אחריך, זאת אומרת, הוא נכנס לפניך בתור, אז הוא פועל מיד אחריך, כדי שזה לא יהיה מבאס ש... היי, היטלתי משהו והוא לא עושה כלום במשך תור שלם. אוקיי, הבנתי אותך. ושיר, תלך לה בינתיים לפה. כן. ו... זה סוף תורה, כי הייתי על התלחש ולפה לעשות כלום. ואמרת נימו עכשיו, אז נימו יעשה את כל מה שנימו יכול לעשות. פסיק, אני רוצה את ה... איפה המתקפות שלו נעלמו לי? פיצ'רס, תודה. אם זה טוב. רגע, זה לא עשה, זה שכחתי לעשות טארגט, זה פגע? 20... לא. לא, יופי. זהו, תורו. אני רק רוצה להיזכר אם יש לו... שמה זה לא מסומן כלג'נדרי אקשן, ככה סתם. לא, הוא לא ישתמש בשנייה. הוא פשוט יחדש את ה-Legendary Action שלו. ויקה מכה אחת על נימו. אאוץ'. וואו. נגיד, אתה רואה? למה אברוס לא רוצה, נגיד, לחטוף ממנו בומבה?
רדיאנט. אין נימו. 54. כמה חיים יש לאברוס? יון, תעיף אותו, הוא נעלם. כן, שנייה. כן, אז הוא מסתכל על הדבר הזה, אתם מזמנים יצורי שחור נגדי וכזה שינק, ובהבזק של אור אני הוא מתנדף. לא, יצורי צל. וזה נראה כאילו הוא גדול, הוא חסון, הוא שרירי, נראה כאילו הוא די יכול לעשות מה שבא לו פה, והוא פשוט הולך באיטיות לכיוון רגנר. אני מניח שאברוס בתוך ה... בתוך הבור שאצל רגנר בידיים. שאצל רגנר בידיים, אוקיי. אז הוא פשוט הולך לאט. למה זה אפילו נראה כאילו הוא... he's gliding. נהדר. כן, הוא על הרצפה. מה אברוס עושה? אברוס חושב שהכל בסדר, אז הוא יושב בבור וסבבה, סבבה שלו. מה אני אעשה? אני מעביר להסתכל, ואני כזה, אוקיי, הכל טוב. התוכנית עובדת. טוב. בסוף תור אברוס הוא יעשה לרגנר אימולייטינג גייז. דרך אגב, אני רק אגיד, אברוס שם את הסדה הזאת של האוויר. כן, אוקיי. זה האקטן שלי. מקה קריזמה סייב. נהדר. You take 12 fire damage because you're resistant, but you are blinded. נהדר. איזה כיף. טוב. אני יכול ללכת לכיוון שאני... זהו, אני... באמת אני לא יודע אם זה יהרוג אותי. יש לי דסור מצד שני. טוב. תוכנית ב' אני רץ לאיפה ששיר הייתה, אני יכול לרוץ לאיפה ששיר? כן. היא צעקה מקודם. אוקיי, אז אני רץ לאיפה ששיר. איך אפשר להגיד לך גם ראית לאן היא הולכת, אז... כן. כמה תנועה יש לך? יש לי 25. כן, אז זה המקס תנועה. הוא מרחף על המטאטה, לא? נכון. אם אני מרחף על המטאטה, אז גם יש לי יותר, כן. רמי קוינט. אבל כרגע זה נראה... זה היה כרגע פחות מ-25. זה היה 25. זה היה בול 25. בול. טוב, ואני פותח את הבור כאן, בתור אקשן. למען האמת, אני אגיד שאתה מגיע עד לפה כי אתה פשוט טס לכיוון שיר ועד שיר פשוט שיחה וואו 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 כשהיא רואה שפשוט זה נראה כאילו ברזל מלובן הביאו לרינר פשוט לעיניים, כל האזור פה חרוך ומצולק והוא לא מסוגל לפתוח את העיניים. נהדר, אני פותח את הבור כאן לאיפה שאני רואה שזה לידי וליד שיר. ואני בסוג של מנסה לטפס למטה, אבל אני יותר אולי נופל כאילו, ואני אומר אברוס, לא הצלחנו להשתגר מכאן, תוכנית ב' תפעיל את הטייניאט. כן, נכון, תלך לראות איפה זה כדי לגעת בזה. כל שצריך זה לגעת בדף, לקרוא אותו. זה לא אקשן? לפרוע זה כנראה אקשן, אבל אני שאמר לו משהו ספציפית שהוא לא אקשן לעשות את זה. זכור לי שזה היה כזה טיק כזה שאתה עושה פעולה. למה לקרוא דף זה אקשן? אני לא יודע אם להפעיל את זה. לא, לקרוא דף אלא אם כן... זאת אומרת, אם זה פשוט ככה, זה use an object. אוקיי, אז can I do it? או ש... אני לא יכול because I'm blinded. אני רוצה לגלגל perception? יש לו יתרון ואז חיסרון, אז אני... אז זה רגיל. אוקיי, אז perception. זהו, רציתי לדעת מהר אני אגיד. רגע, זה ביתרון, אבל... אז זה 7. אז התוצאה הראשונה היא 7, זה 11. כן, 11. אתה יודע מה? זה כל כך על האמצע בשבילי, אז make a luck roll. אוקיי, שור. luck roll. בוא נראה. check your luck. 30. אני בדרך כלל מעדיף 20, אבל בסדר. luck isn't on your side.
אבל לפחות זה לא גלגול נוראי, אז אתה מחפש ואתה עדיין לא מוצא את האזור עם הדפים ביקור. שור, אני פשוט... אז מה ש... אברוס רואה זה רגנר עיוור, נופל לתוך הבור סטמבלינג, לא מצליח לעשות את זה וצויק לך מה לעשות. זהו, שרגנר על המטטה, הוא לא באמת חייב ליפול, אני יותר חושב על זה שאם כבר הוא כזה מגיע, ואז גם אם הוא לא יכול לראות, הוא כזה פורס את הבור, נותן לו שנייה, מניח שהוא פרוס, ואז עושה מין כזה ברול רול לתוך הבור. משהו כזה, כן. איפה שהוא חושב שזה אמור להתחיל ולהיגמר. כמו צלענים, אני ממש מדמיין את זה, שני הסירה. טוב. אז שיר מתכופפת, וקורעת את הדף. זהו, תכלס שיר, תעשה את זה כבר. כן, טוב, אבור צריך להיות עכשיו מתחת לרגנר, אבל זה רעני פחה להרץ אותו. רגנר כבר לא עיוור, זה עובר בסוף התור שלו. או, נייס. כן, ו... אוקיי, חכו שנייה, אני הולך רגע להעביר אותנו למפה אחרת ואז חזרה לראות אם זה משפר את התדמית של אברוס. אוקיי. בסדר, יש לנו סאברוס, he know everything. So, if we will die. אתה רוצה להגדיר לו מחדש טוקן? זה לא עבד, כן. למחוק את האינסטנס הזה ולשים אחד חדש? בוא נראה אם אני יכול למצוא טוקן כמו שצריך. תנסה לעשות אינסטנס חדש, פשוט לגרור אותו, לטפד מוט. אין, ברור שהוא היה חייב לזרוק את היוזמה, נכון? לעקוף את כולנו. אוקיי, לא נראה שזה משנה. לא עשיתי זה לא נכון. לא, זה לא עוזר, זה מאוד מוזר. אם אתה גורר אברוס חדש מדף הדמות, גם לא פועל? זה אמור להיות כמו כל דבר אחר. האמת שבתוך האזור הזה... תוסיף אותה עם גלגול של 20 כלים. 24.18. אוקיי. אוקיי, אז שיר קורא לגברת מלודי לעשות דיסינגייג' ולעוף את הפול מובמנט שלה רחוק מהייצור. כן, אמרתי שהיא בעצמה קראה את הדף עם האובג'קט אינטראקשן שלה. מה שאומר שהיא בתור לחש בינתיים, כן, לא לבזבז לחשים, היא תטיל על עצמה ארמור אוף ארטיס. אני... אני קורא את הדף אמרות שזה לא אקשן. לא, זה אובג'קט אינטראקשן, היא תטיל על עצמה ארמור אוף ארטיס. שכחתי לשים טארגטס, רגע. עושים טארגטס, ונזרוק את זה מחדש. כן, זה... לא, זה רגע, זה זה שעושה נזק, אני צריך את הלחש. הגדרתי לגול נזק. אוקיי. אופי, לא תקף לי את עצמי. זה המרחק ממני אליו. זה יעבוד? לא, זה לא מה שעשיתי. מירן, אתה יכול לשים מסביב לרגנר את העיגול של ה-10 פיץ? זהו, אני מנסה לראות אם יש לי בו משהו. בינתיים אני אשים רק A או B כדי שאני אדע את הטווח. זה 10 פיט רדיוס או... כן? זה יעבוד? זה אמור... רדיוס 10 פיט או קוטר 10 פיט סטייניאנס? ההט היא 10 פיט קוטר. מה זה העיגולים האלה? זה עיגולים? זה מגנים? כן, מגנים. טוב, טוב, עד שכבר כבר שלחתי את זה. רגע, השתמשתי באייקון ולא... או, הנה, זה יפה. 10 פיט רדיוס כתוב. הנה. מגנים מסתובבים. אוקיי. כתוב רדיוס, ערן. כן, תן פוט רדיוס. כן, זה ממש המילים הראשונות, ארבע מילים ראשונות. אוקיי. אז בערך ככה, I guess. אוקיי. אז שיר... מי עומדת פה בעשר פיט מתקדמת? האם היא בטווח אליו? כן. יופי. אז שיר מתקרבת, ועם הבונוס אקשן, אם המשחק יביא ללחוץ על פיצ'רס. רציתי גם להראות לכם את זה, כי זה הנדאוט מגניב שאני אוהב לחלוק הנדאוטים מגניבים. היי היי. שיר תשים עליו ב-Explit Fierce, בתור בונוס אקשן.
Hexblade's curse is not a spell. נכון. אז זה כמו הקטע הזה, אני לא זוכר איפה ראיתי זה שכזה מכוונים על מישהו אקדח לייזר כזה ורואה את זה על החזה שלו וכזה. אז גם שיר שלח את הכללה שלה וכזה היא עוטפת אותו ככה ומסתובבת סביבו והוא כזה. זו הברכה של האלה, אין לך מה לזרוק את זה. כן, וזה end of turn. הוא קיבל את הברכה של האלה. Give me a second. רן, אין לו את מה שאתה מחפש. משה, למה שלמלאך יהיה דיספל מג'יק? בדיוק, מה הקשר בינו לבין זה? הוא מתקרב עד לכאן, וכזה... עושה מין כזה טינג טינג על המגן. אף אחד לא בבית. עם החרב שלו. יש פה מקורות כל מובן. יש לך 10 דקות להתאים ללחש שלך. אני יודע. כבר תרמנו. ו... ואז הוא פשוט... זה באמת עניין של אתם מסתכלים עליו ואז אתם מצמצים לרגע והוא כבר לא שם ואתם רגע יש שוק ואז אתם מצמצים שוב והוא יושב חזרה על הכיסא שלו עם החרב לצידו ופשוט אומר בני תמותה לי יש את כל הנצח נהדר מה אתם רוצים לעשות? אנחנו יצאנו מאינישטיב? מה התוכניות? קודם כל אני נכנס לתוך הבור כדי שהוא גם לא יראה מה אני עושה ואני מזמן בתוך הבור את החבר שלי שאני לא זוכר אף פעם איך קוראים לו אבל זה משהו עם סמך סוריאל, תודה אני מחקתי אותו או השארתי אותו איפה שם? אני לא בטוח יש לי קוואטל. אם צריך, יש לי עוד קוואטל. השאלה היא... קודם כל, הדבר הזה לוקח לי דקה להטיל, אז האם אני יכול להטיל אותו? שיר כנראה תבזבז את ההקספלייד קרס שלה. קצב הזה. מצאתי אותו! הוא שינה את השם. אז אני מניח שיש לי את הדקה להטיל את זה. למה לא אמרת שאתה מתכן להטיל את זה עכשיו? למה שאני... מה אתה חושב שאנחנו נעשה עכשיו? אני לא יודע, עכשיו בזבזנו את לחש את הדמג' בוסט הכי חזק שלנו. אני לא אמרתי לך לבזבז את זה. מה חשבת שנעשה כאן? חשבת שאנחנו ישר נגיע לקרב? זה אשמתך. אתה עוצר אותי לפני שהייתי משתמש בזה. טוב, בוא נעשה מנוחה ארוכה. אני לא אחראי על מה אתה משתמש ובוחר לבזבז. אתה לא תמשיך להאשים אותי בשטויות שאתה עושה. אני מסרב. תלך את הבית, את הבקתה שלך, בוא נלך לשם. רגע, קונג'ר סלסטיאל. זה שעה. זה לוקח שעה להטיל את זה? לא, זה הוא מחזיק שעה. זה לא, אם זה הולכים לעשות מנוחה ארוכה, הוא לא יבוא. אבל אתה עושה את הטקס של הדקה, ואז פשוט כזה מתממש לכם בתוך הבור, ומסתכל עליכם. רגע. הוא ימיד הגיע. רגע, שנייה, אנחנו יכולים לעשות מנוחה ארוכה? יש... לא אנחנו עכשיו? כן, עכשיו הבוקר. אתם טכנית לא יכולים לעשות מנוחה ארוכה בטווח הזה. תכלס, אנחנו יכולים אבל להמשיך להטיל את זה לפני שזה נגמר עוד פעם, כדי פשוט להישאר כאן לנצח ברמה עקרונית כמוהו. טייני הארט. תכלס, כן, אנחנו יכולים להטיל את זה עוד פעם. אני מדמיין את ההודעה הבאה, פשוט, כל פעם שאנחנו מנסים לנוח. אני רוצה לדבר איתנו טלפתית שאנחנו נחים. זה כזה. הוא כזה, טוב, אנחנו רוצים לנוח. בקצב הזה שיר תעלים את מלודי. בוא נשאל אתכם עכשיו רגע שאלה.
האם מה שאנחנו רוצים עכשיו באמת לעשות זה לחכות את השמונה שעות האלה, לא לעשות כלום לפני שזה נגמר, להטיל את זה עוד הפעם רק בשביל שיהיה לנו long rest ולהתחיל את הקרב הזה מההתחלה. אפשר לחכות 15 שעות, כן? אני לא חושב שזה הפתרון הטוב, אני אגיד לכם את האמת, כרגע יש לנו נקודה לנוח בה. כן, אנחנו יכולים לחכות 15 שעות ולנוח. לא, אנחנו, למה אנחנו צריכים לחכות 15 שעות לנוח? כדי שיהיה לנו long rest ואז יהיה לנו את כל המשאבים שלנו מחדש. כמה תמיד נזבזתם, אנחנו בבוקר. אני השתמשתי עכשיו ב-X-Made Cares. ברמה עקרונית אני מאוד פצוע, אז כדי להבריא אני אצטרך לבזבז דחשי ריפוי. כן, אני השתמשתי ביכולת הנזק הכי חזקה שלנו. כן. כן, זה חזק? X-Made Cares, ערן. אתה תוקף 8 פעמים בתור. אוקיי, אז תחליטו לגבי זה, כי X-Made Cares מחזיק דקה, ולזמן הסוריה לוקח דקה. כן, זה למה אני אומר, בוא נלך על מנוחה ארוכה, בוא נחכה את ה-15 שעות. אני גם אומר, בוא נלך על מנוחה ארוכה, לך תהיה הזדמנות להחליף קסמים, לי תהיה הזדמנות להתרפא ולהתחיל את הקרב הזה מחדש עם חיים מלאים. שיר תוכל לחדש את ה-X-Blade Cares שלה, ואנחנו נוכל להרביץ לשיר בכמה שעות האלה, על שטות שיש לנו להיכנס לקרב. איפה אנחנו רוצים לפתוח את הדלת? איזה דלת? לבית שלו, שם הבית. אה! אפשר בתוך הפורטבול הול. רגע, הוא יכול להיכנס לאיך הדלת שלך? אני אעלים את הדלת שלי. אבל הוא יכול לראות דברים בלתי נראים, לא? כמו קודם פה. זה לא קשור לבלתי נראה, הוא לא יכול להיכנס. הוא קובע מי יכול להיכנס ומי לא. הוא קובע מי יכול להיכנס. אין דרך להיכנס בלי שאני מאשר. אוקיי, אז תיצור את זה מחוץ לבור, ואז ניקח את הבור לבפנים. אמרנו שזה לא בעיה לפתוח את האחוזה בתוך הבור? אמרנו שזה לא דיברנו על זה, אבל התוכנית שלנו כרגע היא לא לפתוח את האחוזה בתוך הבור. כן, אבל א' לא דיברנו על זה, אבל ב' אמרנו שזה בסדר. כן, אם אפשר לפתוח את הבור בתוך האחוזה, למה אפשר לעשות הפוך? כן, אמרנו שאפשר לפתוח את הבור באחוזה. נכון. כן, בסדר. אבל כן, בוא לא נעשה את זה, בוא לא נפתח אותה בתוך הבור. טוב, אוקיי, אבל מבינים שברגע שאנחנו מקפלים את הבור... שיר לא יכולה לישון, כן. אין לנו את המגן, כאילו מישהו פשוט מקפל את הבור וברוקס. לא, אוקיי, אבל העניין הוא כזה, תקשיב, ההגנה יוצאת מחוץ לבור, כלומר אתה יכול לצאת מחוץ לבור ואתה עדיין תהיה ברדיוס של ההגנה. אתה סוגר את המקור של הקסם. מה? אתה סוגר את הבור. לא, אני מדבר איתך לא לסגור, לא, לפני שאתה סוגר את הבור אתה יכול להטיל את זה עוד פעם כשאתה בתוך... תקשיב, זה מאוד פשוט, אתה יוצא התפתח את הדלת, אני מטילה על עצמי היסט, כולם נכנסים דרך הדלת, אני מהר מאוד סוגר את הבור ורצה לבפנים. לא, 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 למה לקחת סיכון? תקשיב, אתה יוצא מה... אלם, תן לי להסביר רגע. אתה יוצא מהבור, אתה עושה בריטואל, מטיל את הטייני האט, זהו, המקור של הטייני האט הוא כבר לא מתוך הבור, אפשר לסגור את הבור בבטחה ואנחנו עדיין נהיה מוגנים. בבקשה. אנחנו רוצים טייניאט או אנחנו רוצים את האחוזה? טייניאט ואז האחוזה. אנחנו טייניאט ואז את האחוזה בתוך הטייניאט. החדש. אתם רוצים שאני אטיל טייניאט חדש בשביל להטיל? כן, אנחנו הולכים על מקסימום ביטחון. אוקיי. למרות שרגנר, אם הכנת את הלחש של מקדש האלים שלך, אפשר להטיל אותו פה על החדר הזה ולחזק את כולנו. לא, אני לא הכנתי את הלחש הזה, אני לא מכין את הלחש הזה כל הזמן למקרה שיום אחד אני ארצה להקים את המקדש במקום רנדומלי. שחר, להטיל את זה מתוך טייני האטס בקרב כזה, זה מדהים. כן, אני לא מתכנן... אתה חושב שזה העולם של הגיהנום? לא, זה מקום קדוש למורדים, ביץ'. שיר, אני לא מתכנן... באמצע קרב להיכנס לתוך אחוזה, אוקיי? אני לא אוהב את זה שזה קרה. אני לא מתכנן שהקרבות שלנו יראה כוחה. הסיבה היחידה שאנחנו עושים את זה, כי המצב הלך ממש גרוע, ואני לא רוצה להאשים אנשים, אבל זה די באשמתך. אוקיי? אוקיי. אני חושב שהרגע הורדנו את האמצעי חירום, את הבריחת חירום שלנו. כן. אתם יכולים להכין את זה מחר אחרי שתנוחו. לא בדיוק, כי... תראה, אברוס, אנחנו נעשה שני אמצעי הגנה, אנחנו נעשה את הטייני האט ואת האחוזה, ואז לפני שעוברות 8 שעות אתה יוצא מהאחוזה, מחדש את הטייני האט רק כדי להיות בטוח שזה לא נגמר. לא, אבל ברגע שהוא נכנס ויוצא מהאחוזה, הוא יוצא מהטייני האט, אז הטייני האט יאס. כן.
אז האם זה נחשב שהוא יוצא מהטווח, שהוא יוצא מהטווח של טיילי הט, זה נעלם. הבנתי. טוב, אז... הבעיה היא לא זה, הבעיה הייתה שהרוקים התחלנו קרב, ואנחנו סוגרים אותו, או עושים איזה בריחה, והמשאב הזה של הבור, עם הטיילי הט, זה משאב... יחסית זול, אבל זה משאב קשוח. אתם יכולים לעשות את זה מחדש מחר בבוקר? שאלה, האם אתה יכול לחדש את זה? יש לנו את הכסף ויהלומים לעשות את זה? זה כסף, אין כסף. יהלומים יש כמות פסיכיות של כסף. אמרת יהלומים, אמרת רגנר. רגע אחד. אני לא פשוט יושב, אנחנו עושים אינבנטורי צ'ק. ממש. יש לי 22 דיימונד דאסט. אוקיי. אוקיי, שנייה, כמה עולה לעשות? מה אתה צריך? בוא תגיד מה אתה צריך, דיימונד דאסט תצייר לך כל... אני לא יודע כמה עולה לי איתן. כמה עולה סימבול? סימבול, זה, מה זה עולה? אני בודק. סימבול? לא סימבול, משהו אחר. פאודר דיימונד, 1000 גולד. דיפה וורדינג, 200 גולד. 1000 גולד? רגע, זה סימבול הלא נכון, נכון, אתה צריך להסתכלתי על... דיפה וורדינג, דיפה וורדינג. כן, זה 200 דיימונד. 200 דיימונד. יש לנו. דיימונד של 200 גולד? כן. אני מאמין שיש לנו, תן לי רגע. זה פאודרד דיימונד, יש לנו פאודרד דיימונד. יש לי שני יהלומים שכל אחד שווה 100. תזכור שזה גם הרגיל. רגע, מה צריך בשביל גליף וורדינג? פאודרד דיימונד? פאודרד, פאודרד. אוקיי, כי הוא אומר לי דיימונד, אז... זה חשוב לדייק. אינסנסי, פאודר, דיימונד. אוקיי, אז יש לי אבקה. יש לי הרבה מאוד אבקה, חברים. I got so much dust, you won't even believe it. יש לי... חתכון מרדוב? יש לי... 22... אולי אני אגיד לאברוס, לסאברוס, לאסוף לנו עוד אבקה, שיהיה לו הזדמנות, יש לי 22 שקיות אבקות יהלומים. כמה יעלה משלוח לתוך הדאנג'ן? במד מאג'. אולי בתוך המנשן שלך תעשה... לא, לא בתוך המנשן. האם שירותי הדואר של ווטרדיפ קורייר מגיעים לדאנג'ן? תשלח סנדינג לגרייסטף, תגיד לה, היי, כמה יעלה לי אקספרס דיימונד? בערך בן אדם אחד מווטרדיפ הגיע לעומק הזה במאה השנים האחרונות, אני חושב, אז... כן, תוכלו להזמין במשלוח, אין בעיה. ברור. טוב, קיצר, יש לי... I have the dust. טוב, סבבה, טוב, אני... דעתי לא טוב, אתה עניין. זה הביטוני של הבור, כאילו... זה, ואז אני אטיל את עוד טייני הט, ואחרי שאני אטיל את הטייני הט, השני... רגע, אני לא יכול להטיל בתוך הטייני הט. מה? קסם, אחר, לא שאני כן יכול להטיל... לא, אתה יכול לחדש אותו אם אני זוכר נכון. לא, אבל בתוך הטייני הט, אני יכול להטיל קסם במגיל? למה לא? תקרא מה כתוב שם, אבל אני מאמין שכן, אין סיבה שלא. לא, הוא לא אמור לחסום לך קסם. אני... בוא נראה. הוא לא חוזה משתגרויות. טייני הט. הנה. זה לא עובר דרך הכיפה, אבל אתה לא מנסה לעבור דרך הכיפה, אתה מנסה להשאיר קסם בתוך הכיפה. אוקיי, אז רן, זה נשמע לי בסדר, נכון? אוקיי, מה בדיוק זה עובד? אתם עשיתם עם טייני הט בתוך טייני הט? כן, כדי שנוכל לבטל את הפנימי בלי סכנה. כדי שתוכלו לבטל את הפנימי? כן, בלי הסכנה שלי. המקור של הטייני הט כרגע הוא בתוך הפורטבול הול, נכון? כי זה דרך הרון. הוא זה יוצר כיפה סביב הפתח של הבור. בדיוק, ואם אנחנו סוגרים את הבור, אתה עניין את נעלם. כי המקור שלו הוא נעלם אחר. כן. כי המקור שלו הוא בתוך הבור. כן. אז בגלל זה אנחנו רוצים להטיל את הטייניית מחוץ לבור, כדי שנוכל לסגור את הבור ועדיין יהיה בתוך טייניית, כי המקור שלה כבר יהיה מחוץ לבור. אוקיי, אוקיי. זה בעצם הרעיון, ולפי מה שראינו, אפשר להטיל את הקסם טייניאט בתוך טייניאט, כי אין משהו בתוך הקסם שאומר שאי אפשר לעשות את זה. אז ברמה עקרונית אפשר לחדש את הטייניאט. כשיש ובעצם... שטחי קסם אוברלאפינג, אז החזק או החדש יותר
takes over. במיוחד בהתחשב בזה שזה אותו מטיל לחש עושה את זה, אז זה יותר כמו, רואים ככה את אברוס שוקט בתוך הבועה, ואז כזה וופ, פשוט יוצאת בועה חדשה שנטמעת בתוך הבועה הקודמת. We have all day! עכשיו אני אקח את ה-10 דקות בשביל להטיל את האחוזה, או שזה פחות, אני צריך להגיד כמה זמן לוקח להטיל אחוזה לדעתי דקה, ואני אפשר את זה 300 פיט. מדהים. זה לא 300 פיט, זה לא השטח מקסימום ריינג'. מקסימום ריינג', כן. וזה מה שעשיתי פעם קודמת עם הזה, עכשיו אני נזכר. כן. למה לדבר הזה יש ריינג' בכלל? כדי שתוכל לפתוח את יש רחוק. כן, שתוכל, תרצה לפתוח דלת רחוק רחוק כדי שאף אחד לא יגיע. אתה פותח דלת 300 פיט באוויר, אף לשם עם פליי, נכנס לדלת ואתה סבבה. ואז שאתה שוכח, את הזמן שבו הלך שנגמר, אתה אף ב-300 פיט מהאוויר לכיוון הרצפה. כשהאחוזה יורקת. אוקיי, אז אתם פותחים את האחוזה, נכנסים פנימה, עכשיו מה? נתראה מחר? כן, מטילים מגניפיסנט מנשן. ולוקחים את הבור איתנו, שיר כמובן העלימה מקודם את מלודיק, כשרגנר נכנס, רגנר החליט שהוא מטיל לחשים, אז היא כבר העלימה את מלודיק, אם לא שמעת. וכן, נכנסים לפנים. אוקיי, עכשיו מה? מחכים לערב, נחים מנוחה ארוכה. למחרת מטילים לחשים מכינים וחוזרים לקרב. למה, אנחנו יכולים להטיל את החלק מהלחשים כבר היום. כמו? היום בערב רגנר יכול להכין את הבול שלו שנותן לנו את הוויזדום ליום, לא? הירוס פיס, נכון, זה 24 שעות, אז עדיף לו לעשות את זה היום, ואז מחר יהיה לו את האקסטרה קסם. או, נכון? רגע, תן לי להסתכל על ההירו פיסט. נכון, אתה יכול להכין את זה בערב. אם אני זוכר נכון את הלחש? כן, 24 שעות, the best benefits last for 24 hours. מעולה, ואז אני אוכל להחליף את הלחש הזה במשהו אחר גם. נכון. גם תוכל להחליף לחש וגם לא תבזבז אותו, תהיה עוד יותר מוכן. אוקיי, הבנתי. אוקיי, אז בוא נעשה דבר כזה. מה שרגנר יעשה, קודם כל הוא יעשה attunement לטבעת, ואברוס אם תוכל למלא לי שילדס בבקשה. אני אמלא לך שילד, היא גם רוצה. אוקיי. אז אני אוריד את attunement מה... בוא נראה איפה זה. אני לא מבין למה זה מביא לי ארקיין גייטס, כי זה לא עשה לי פילטר לנחשים של הקלאריק. אתה יכול לקחת את קריאייט אנדד או ש... קריאייט אנדד? כן, קריאייט אנדד, למה לא? לא, אני במקום הירוס פיס, זו בדיחה כמובן. ברור, ברור, רק רגנר ייקח את הקסם הזה ורק אתם תסכימו שזה יקרה. שחר, לנר אליי, לעזור להילחם בקורפטד פלנטר. זה בדיוק מתאים לזה. האמת שכן. אומייגאד, יהיה לי שני פלנר אלייס? זה אחד סמון כלי סלסטיאל, השני זה פלנר אליי. כן, אני אומר, אני כזה, חוזרים אליו יום למחרת. זה לא שתיהם ריכוז, זה לא שתיהם ריכוז. לא, לא, זה לא ריכוז פלנר אליי. זה אינסטנסטניאס. אנחנו חוזרים אליו יום למחרת, טום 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 טום, שני פלנר, שני סלסטיאל מצטרפים אלינו. כן, פלנר אליי זה אתה אומר לעיר שלך, שלח לי מלאך. שלח לי מלאך שייקח את המלאך השני לעזאזל. הוא פשוט שולח לך מלאך. שלום, אני מלאך של מורדין, באתי לעזור לך, מה העבודה שאתה צריך? שלום, יש פה מלאך מושחת שאנחנו צריכים להציל. אוקיי, מגניב, אז יש לי את ה... והמלאך שאתה מזמן על פי האפיניטי שלו למשימה שאתה מבקש ממנו, הוא ידרוש תשלום או לא ידרוש תשלום. תרגיש שלו להשמיד מלאך מרושע זה in a good sign. טוב, פורבידנס לא יהיה לנו איך להטיל לצערנו, אבל כן, זה יכול להיות לשלוח מלאך זה יהיה טוב.
זה מצחיק גם אתה, כן, ערן, בלנד בריר זה רמה 6. אוקיי, אז ערן, מה שקורה זה הדברים הבאים. מגיע הערב, אוקיי, ממש לפני שאנחנו הולכים לישון, ואז קורה הדבר הבא. קודם כל, הירו פיסט, אני אומר, טוב, אברוס, אני יודע שהאוכל כאן טוב, אבל אני חושב שלקראת מחר אנחנו צריכים לאכול משהו קצת יותר מבורך. אז ברשותך, אני אטיל הירו פיסט. אתה מוריד ממך את המחיר של זה, או שאני אוריד מהבור? או, נייס. למרות שדווקא temporary hit points זה ייעלם לנו אחרי long rest, אז אולי זה פחות... לא, זה לא temporary hit points, זה מקס, זה בונוס למקסימום. כן, זה בונוס למקסימום. אוקיי, אז אתם צודקים. אז מה שקורה זה דבר כזה, רגנר בעצם שם את הצ'אלס על הרצפה. הוא מהמהם כל מיני דברים ומזיז את הידיים, אומר כל מיני דברים בגמדית עתיקה. בוא נראה כמה זמן אתה לזה, הירו פיסט? שעה. 10 מינט. ולאחר 10 דקות, שולחן אבן מרשים למראה, עולה מתוך האחוזה, יש עליו כל מיני תחריטים של גמדים עם הנשקים שלהם. זה נראה ממש כמו שולחן אבירים. כיסאות שהם נראים גם כאילו הם מאבן, אבל אתה לא רואה אפילו את הפיסול שלהם, זה נראה כמו אבן אחת בעצם, עולים גם הם מגולפים בצורה כזאת, ויש לכם הרבה מאוד אוכל שם, בעיקר כל מיני סוגים של בשר, צלי, הרבה מאוד דוורבן אייל, ופשוט נראה סעודת מלאכים כזאת ש... שהמלך של הגמדים בכבודו בעצמו לא מתבייש בה. השיר מזמן את מלודי שגם היא תאכל, כדי שיהיה לה ההיט פוינט. תוסיפו לעצמכם 10 טמפוררי. מקסימום. זה מקסימום, היט פוינט. וזה גם מרפא אותך את ההיט פוינט האלה, אז אתה מקבל אותם. נכון. מה שקורה עכשיו, אירן, אנחנו בעצם עושים ריסט לקרב הקודם. אז... יש את זה ב... בזה של האפקט, את הזה. בזה של האפקט? כן, ב-convenient effects יש את ה-hero fist. אם אתה לא רואה, בוא נראה אם זה... זה לא מאפשר לשים את זה עליך. אתה צריך לשים את זה לבד. בוא נראה, אפקט... convenient effects, זה הסמל של היד שיש לנו מתחת לאיש ההולך. בצד שמאל, באפשרויות. בוא נראה. אני רואה ששמת את Find My Token, איזה יופי. איפה אתה רואה convenient? מתחת לאיש ההולך? מתחת לאייקון הסגול של האיש ההולך, יש יד. אתה לוחץ עליה. כן. לוחץ עליה, מחפש Heroes Fist, וזה שם עליך את האפקט שאתה מסמן את הדמות. אני לא רואה שום אייקון סגול. מתחת, אוקיי, זה שניים. אני רואה, אני רואה, מצאתי. קונדישנס. למה, יש לי קונדישן של נפילה? כאילו, מה זה הקונדישן הזאת? פרון. אני, למה אני פרון? אם אתה פרון, אם אתה על הרצפה, אם אתה שוכב על הרצפה. זו שאלה מאוד טובה, למה אתה פרון, תגיד לנו אתה. אני כבר לא פרון. אוקיי. הנה, הירו פיסט. בום. נייס. יפ. אוקיי. עוד הכנות שאנחנו רוצים לעשות היום לפני ש... רגע. מישהו גלגל שני קופי עשר? מישהו צריך לגלגל שני קופי עשר? אני לא חושב את הגלגול שלו או שאנחנו גלגלים בעצמנו? הוא גלגל. אוקיי, אז כולם מקבלים עוד 10. 10 למקסימום. שזה לא רע? חשבתי שלוקחים את משהו גם. כן, גלגל 10. 10 זה לא רע. עוד הכנות שמישהו רוצה לעשות היום? אני מסתכל כאילו מה שווה לי להחזיק עליו. כן, שיר תכין את הלחשים שמוכנים לה.
אני כן אזמן בכל מקרה את הסלסטיאל, כי מחר מתחדשים לי הלחשים רק בשביל לדבר איתו ולהסביר לו את המצב, אז אולי כדאי לעשות את זה כבר. בכל מקרה. סוריאל, שומע? סוריאל, אני צריך להתייעץ איתך רגע. אז הוא מתממש ממך ומסתכל, אתה עושה זה לבד או עם כולם? אני עושה את זה עם כולם, לא אכפת שכולם יראו, הוא חבר של כולנו. אז מישהו שם הירוז פיסט על מלי וקיירו. That's weird. אגב הוא, כן, קצת מוזר. אגב הוא גם רשאי לאכול מהירו פיסט אם ממש בא לו. אם יש מקום עדיין, יש כמה אנשים יכולים לאכול את זה? זה עד 12. אם אברוס מזמן את קלו, גם קלו יכול לאכול. Up to 12, up to 12. כן, אז ברמה הקודמת הוא גם יכול לאכול מזה אם בא לו. אז הוא מופיע כזה, oh, we meet again. או, כן, או, וכמובן תרגיש חופשי להתכבד. מה אמרת שיש בארוחה? איזה מנות? יש הרבה בשר, הרבה דוורבן מיד. אתה יודע, קצת תפוחי אדמה צלויים. אז הוא מסתכל על זה קצת ו... don't mind if I do, פשוט... הוא ראי סוג של נחש מעופף. אז הוא פשוט שולח את הראש שלו קדימה, תופס ברווז שלם, כזה מרים אותו למעלה, כזה... אתה רואה כזה מחליק לו לאט לאט מרות גרון. אגב, יש שם אפילו אלכוהול, יין אלפי בשביל אברוס, שלא אגיד שאני לא מתחשב פה. כן, אבל זה במקום מוצנע כזה, בפאות של ה... כן, אברוס כזה שוטר. אין יין צללים, תראה מה זה אברוס. מה פתאום אין יין צללים? עכשיו כן, באופן עקרוני אתה פשוט יכול שהמשרתים שלך יביאו לך יין מהמרתפים של המצודה הזאת. אוכל כאן לא חסר. המרתפים בכלל נמצאים למעלה, נכון אלון? זה תלוי מה אתה מגדיר למעלה או למטה, אבל כן. בכל מקרה ידידי, יש, אנחנו מתכוונים להילחם מחר עם מלאך שהוא נראה לי איבד את דעתו, אנחנו קודם כל נשמח לעזרתך מחר אם תסכים, ודבר שני, רצינו להתייעץ איתך אולי לפני, אולי תוכל לתת לנו עוד מידע על זה. אם אתה רוצה לראות אותו, אתה תוכל לצאת כאן מהדלת ולהעיף מבט, אבל אני לא, אבל יכול להיות שהוא יתקוף אותך ברגע שתצא. הוא פלנטר. כן, לא חסר מלאכים שסרחו בכל פנתיאון שאולי תרצו להסתכל עליהם, אני כן אצטרך לראות קצת יותר, להיות יותר בבירור. מה? והדבר הבא שאתה מרגיש זה ש... אתה נמשך החוצה מהמציאות ומוצא את עצמך פשוט כאילו מישהו yanked you out, אבל אתה לא מאבד שיווי משקל, אתה פשוט עכשיו עומד על איזשהו, אני מניח שבשבילך זה יהיה סוג של משטח אבן מסוטט עם כזה איתורי ברזל בצדדים, ומאחוריך יש פשוט קיר לבנים. כל אחת מהן כנראה די גדולה ורצינית, ואז מולך יש מין מסדרון שמהר מאוד פשוט מוחשך ונעלם וכבר לא רואים את הקירות שלו, ואז הראש הענקי של סוריאל פשוט מציץ דרכו וכזה מסתכל, תראה לי. אוקיי, אז אני כאילו מנסה לנווץ דרכו אני מניח, ולראות אם אני מצליח למצוא אותו, להציץ מהצד על הקס שלו. אתה מה שאתה עושה, אתה אינסטינקטיבית חושב על איך להראות לסוריאל את המלאך הזה, ואתה מסתובב לאחור, וכמה לבנים נופלות מהקיר? ואפשר לראות מאחורי זה את ה... נראה לי את התמונה האחרונה שראית לפני שהעיוורון לקח לך את הראייה מולו. אוקיי, הוא אומר משהו?
לא, זה פשוט כזה, זה סטיל פריים של ה... של הזיכרון הזה, ואתה רואה כזה צורי ומסתכל. קשה לי להיות בטוח, הוא אמר את השם שלו? אני מסתכל עליכם. כאילו, הראה לנו את השם בזה, אבל אני לא יודע אם הוא אמר. זה היה כתוב שם פיזר משהו, אבל זה... שאלה אם אנחנו יודעים את זה או לא, אבן. הראש של סוריאל, מבחינת רגנר, הראש של סוריאל פשוט נשלף לאחור חזרה דרך המסדרון הזה, ורגנר נשאב חזרה למקום שבו הוא עמד סלאש ישב קודם. וזה הרגיש כמו, לא יודע אם רגנר חווה את זה בעבר, אבל זה היה כמו Very invasive detect thoughts. הבנתי. הוא הביא אותך ל... הוא הביא אותך פחות או יותר לסף התודעה שלך, רק נתן לך את הזכות להראות לו ולחשוף מה שאתה רוצה. אני לא מאמין שהוא נקב בשמו. אני קודם כל רגע כזה מזיז קצת את הראש ככה, כאילו הוא יכול להוציא את זה פיזית. אני לא מאמין שהוא נקב בשמו. האם אתה לא מזהה אותו? אני מסוגל להבדיל יותר מאשר אתם, אני יותר מכיר את היצורים האלו, אבל גם יש כל מיני כאלו. יש כאלו שיצאו ל... יש כאלו שאנחנו יודעים שסרחו, ויש כאלו שיצאו למשימות ארוכות ופשוט עוד לא חזרו. אז קשה לדעת, מה עוד אתם יכולים להגיד לי אליו? יש אותו שד ענק גדול שאבורוס כנראה יודע איך קוראים לו. בסוג הזה של השד. לרגע אתם רואים את סוריאל כזה חושב, למה לא חשבתי את זה קודם? מצאתם אותו בתוך מוצרט? די. מצאתם אותו... מצאתם אותו בתוך המבוך, הוא היה פה. כן. תנו לי רגע. והוא כזה, בלי לחכות לאישור או לא, הוא פשוט מסתובב וכאילו החור של, הצד האחורי שלו בלתי נראה והוא מתנדף. אוקיי, שור. זה נחמד זה כשיש צורים נחמדים שאפשר לשאול אותם שאלות? כן, זה תמיד נחמד שאפשר להתייעץ עם יצורים שמימיים שלא איבדו את דעתם. אני מסכים. מה אתם עושים בינתיים? מונחים? כן, לא נראה לי למישהו, יש כאן עוד... מה הרזיסטנס שאנחנו יודעים שיש לו? אנחנו נראה לי שאנחנו יודעים על רדיאן ונקרוטיק, אבל נראה שאנחנו לא יודעים על משהו... זה אנחנו יודעים כי הוא סלסטיאל ושירי גם כאילו עם דם של סלסטיאל, זה מה שהבינו את ההצדקה לדעת את זה. אוקיי. אז אני מכין דברים של סייקיק דמג'. סייקיק דמג' כנראה... הוא יהיה בסדר, הוא לא יהיה חזק מול זה במיוחד. יש לך סלואו מוכן? כן. יופי, כאילו יש מיינד וויפ. כן, יש לי סלואו מוכן. במקום פיירבול או משהו כזה, אני אעשה את סאקי קלאנס. צריכים לחשוב על כמה שיותר דיבאפס. אוקיי, אני יכול להוריד את האירו פיסט הזה ממני? האמת? האמת היא שבהתחלה חשבתי על... כאילו אני יכול להכין עקרונית, אם אני יכול להכין את הדיבאפ הכי גרוע שיש לי, כאילו הכי חזק שיש לי, שזה האגו וויפ. אפשר לנסות. אולי זה יצליח, אולי זה לא. אני אמור לעשות לו דלית כי אני... כי זה קצת מוזר, נראה לי... מה? לא, פשוט אנפריפר. הנה. לא משנה, לרגע הזה היה... לרגע שכחתי איך אני עושה את האנפריפר, כי יש לי גם את הטרש, כן, אז זהו, מצד שני זה אמרתי, זהר, אתה לא תוכל להחזיר. אז אמרתי, לא, אולי אני עדיין אצטרך את הלחש הזה בעתיד. שעה עוברת והוא לא חוזר. טוב. אני זמן אותו מחר, הוא אולי יכול להגיד לנו מה הוא ראה. הוא רוצה לזמן מישהו אחר לפני, ואנחנו רוצים לבוא ולהתכונן לקרב הזה. טוב, אז יש לי כמה דברים שאני אכין לקרב.
אולי כדי שאני גם מתחיל לחשוב על דברים. את הקונג'ר סלסטיאל אפשר אני כבר עכשיו. בוא נחפש אותו. קונג'ר סלסטיאל אמור כבר להיות לך אם עכשיו הטלת אותו. לא, התכוונתי... לא, זה היה... פלאנר אליי, כן. אלא זה בדיוק לומר למאור הדין, שלח לי מלאך, ואם המלאך תומך ברצונות במה שאתה רוצה שהוא יעשה, אז אפילו עוזר בחינם. תזכיר לי... אם לא, זה דורש תשלום. איך עובד פלאנר אליי? בצורה נהדרת, רן. זו התשובה, בצורה נהדרת. A celestial elemental or fiend? די בטוח שמאור הדין לא ישלח לו אלמנטל או פיינד. אלמנטל אולי. מאור הדין שולח לו שטן. הנה הפיינד הזה יעזור לך. אתה זוכר נגד המלאך צורך. אוקיי. אז לגבי פלאנר אליי, השאלה שלי היא מה אתה רוצה ולכמה זמן? כי זה משתנה בהתאם. אני רוצה מישהו שיעזור לי למשך הקרב הזה לנצח אותו. הוא רוצה פייטר. הוא רוצה פייטר לנפל. I want a fighter not a lover. אתה רוצה... ברוט לדקה. או יותר, יכול להיות שהקרב הזה יימשך יותר מדקה, כדי כמה זמן שהקרב הזה יימשך. אבל אתה אומר שאתה רוצה שהשירות יימדד בדקות. כן. שים לב שהמחיר תלוי במה שהאלה גם רוצה לעשות, אם הוא תומך בזה זה שונה. אז אתה צריך להחליט איך אתה רואה את זה, רן. מה? שוב? הפלאנר אליי, כן. המחיר שלו, תלוי גם אם בכלל יש מחיר או לא, תלוי גם באפיניטי של המלאך שאתה מזמן, כאילו. אם יש מלאך שאתה מזמן למטרה מסוימת שזה גם המטרה שלו, אז הוא יכול להגיד לעזור לך בפחות כסף או לא בכלל, זה החלטה שלך. כן, המחיר, אם הוא דורש מחיר בכלל או לא. מה ההגבלות על איזה? If you ask a line with the creature ethos, the payment might be half or even waived. אין לזה הגבלות, אתה יכול לסמן כל CR, סתם, אין לי מושג. כן, לא כתוב לזה שום דבר? לא, לא, אז זה לבחירת השם. אתה צריך לבחור הכל, ערן, אתה לא אוהב את זה שאתה פשוט... ייי! זה עשה לי קטע נהדר בקמפיין? כי זה גם בוואנשו שעשיתי שחר זימן... פלנר. כן, לא פלנר, הבאת לו סולר. סולר, נכון. ואפילו גלגלת את היכולות שלו, את הקובייה של הסולר שאומרים איזה, כאילו, אם הוא פולן או לא. כי יש לו סיכוי להיות פולן, זה אחוזים. לא, לא, זה היה... זה הסולר, כן. היה שתיים, היה סולר שזומן, והיה לפני זה היה את הטיטן, שאני בו לא זוכר את השם שלו. נכון. לא, אז כן, זה בגדול הסולר... זה היה במשקעות. אתה אומר האימפיריאן. כן, האימפיריאן. יש לי משהו שאני חושב שיעבוד. נכון, צודק, זה היה אימפיריאן, לא סולר. אגב, כתוב, If you know a specific creature name, you can speak that name when you cast the spell to request the creature, though you might get different creature anyway, GM choice. כן, תבקש פלנטר. אם אתה פתאום כזה מגלה איזה שם של איזה מלאך ממש גבוה, אז כזה, אני רוצה אותו. לא, אני לא אבקש משהו ספציפי, אני לא כזה חמדן מהאל שלי, אני אגיד לאל שלי, שלח לי את מי שאתה חושב שיכול לעזור לי בקרב הזה. שלח לי מלאך לוחם, די לכם במלאך ששרף. שלח לי מלאך לוחם שילך נגד אחד המלאכים הלוחמים היותר חזקים שיש. בדיוק. אני סומך על מאור הדין שהוא ידע מה לשלוח לי, אוקיי? זה שלח לי מלאך ולא סלח. אל תבקשו משהו ספציפי, תבקשו, תבטחו באל שייתן לכם את מה שאתם צריכים. אין כאלה, סמכים. אלן, אני מביא לי מים. אוקיי. שחר, בחרת כבר לחש של רמה 7 להכין? רמה 7? כן, אתה יכול לקחת גם קונג'ור סלסטיאל. או שאת זה אתה לוקח בכל מקרה. לא, קונג'ור סלסטיאל אני לוקח בכל מקרה. אני רוצה את סוריאל ועוד מלאך, אני אבוא עם צוות מלאכים נגד המלאך המרושע. הבנתי. טוב, אתה יודע איזה אפי זה? אני בא, מלאך מימין שלי, מלאך מצד שמאל שלי. אתם מקיפים אותו.
וואי וואי וואי. שמתי את זה. היית יכול לקחת רג'נרייט ולשים את זה על הפלאנר אלי שזימנת שחדש ה-HP תחילת כול. וואי, יש לך כבר גישה לרזורקשן, נכון? אם צריך, אתה יכול לחיות מישהו שמת כבר איזה שבוע. כן, אז הכל טוב אם מישהו כאן מת. תרגיש חופשי למות, חברים. למה יש לי כל כך... היי, סנבים, סנבים לא יעזור לי כאן. כנראה שלא. אז בוא ניפטר מזה. מה אני יכול לקחת במקום סנבים? לא יודע. אתה כן יודע, אתה סתם לא מגלה לי. דארק ביל. ידעתי. בלייד בריאר, let's fight him with his own weapon. נה, אתה משתמש בלחש או מה שיש לפלנר אליי? נכון, אבל... אה, נכון, יש לי רק אחד כזה. האמת? אם היה לנו שעה, היית יכול לעשות לו פלנר ביינדינג, אם היינו יכולים לתפס אותו במשך שעה. קח מאסקיור וונס, מקסימום. יש לי כבר מאסקיור וונס. איי. כן, כבר פריפרד. אוקיי. אתה רוצה לקחת קומיון? אנימייט אובג'קט זה קונצנטריישן, כן. נכון. אפשר לקחת את זה? אתה לא יכול... פליים סטרייק לא עוזר. אתה יכול לקחת ארם, אם אתה לא עוזר, רמה 6 לפלנר, זו אותה רמה של הפלנר אליי, נכון. אני יכול לקחת... גיז? מה, אתה רוצה לשים גיז על שיר, אל תלכי קדימה? לא, גיז עליו. גיז על המלאך השורף. יש. גיז. דקה הטלה. כן. אני יודע, אבל אתם תוכלו להסיח אותו למשך דקה, לא? השיר, אברוס, השני מלאכים. קיצר, מה אנחנו עושים עכשיו? אני אכין בנישמנט. בנישמנט לא מוכן לי בכלל. כן, אני גם עשיתי לך בנישמנט. שירי הבנישר שלנו. נראה לי אנחנו כאן צריכים אולי כמה בנישרים לזה למקרה שיש לו רזיסטנס. אתה רוצה שאני אכין עוד גם בנישר? נראה לי כן, נראה לי זה יהיה טוב. בנישמנט, נו, בנישמנט, נו, בנישמנט. או, רגע, למישהו יש משהו שמוריד את הבין, שמוריד לו מהטלות לשיר יש, נכון? שחר, אתה יכול לשים דפוורד על כולנו בערב לפני, אם יש לך מספיק לחשים. אני מאמין שיש. לא, זכון, זכית את זה 8 שעות. אתה יכול לשים בבוקר אחרי דפוורד על כולנו. זה, לא, זה יקר מדי. החיים שלכם לא שווים מספיק. האמת, גארדיאן אוף פייט יכול להיות נחמד. למרות שהוא רק... לא ריכוז? לא, אבל הוא מוגבל לאזור של 30 פיט. וברגע שהוא עושה 20, איזה 30 נזק הוא נעלם, אם אני זוכר. 80. 60. לשיר יש ביין, נכון? אני לא צריך לקחת ביין בעצמי. לא, זה גם קונצנטריישן. ביין? לא, אין לה. בעצם אין לי טעם לקחת... טוב, אני אקח, נשים את הבנישמנט כי הוא טוב בכל מקרה. כמה לחשים אני יכול להכין? אתה יכול לקחת פרידום אוף מובמנט אם בא לך. חושב? לא, פרידום אוף מובמנט יש לי כבר. כן, יש לי כבר את זה. קח דיספל מג'יק. אור אוף ויטליטי? לא, זה קונסנטריישן. מוטיביישנל ספיץ', מה זה עושה? קח דיס... זה מבין נראה לי איזה בראף לאינישטיב או משהו. Each creature gains 5 temporary hit points and has advantage on wisdom save. טוב, advantage on wisdom אני מאמין שכבר יש לנו מה... יש לנו. אז ייתן לך עוד 5 temp. If an affected creature is hit by an attack, it has advantage on the next attack roll it makes. Once an affected creature loses temporary hit points, granted by this... ספל, אין לו את זה יותר. קיצר, יש לכם 5 טמפורורי, ואם הוא איכשהו מחטיא אתכם, אתם יכולים לתקוף באדוונטג'. אז לא. זה נראה לי מספיק מה שבחרת. כן? אבל... רגע, אני רק רוצה לוודא כמה לחשים אני יכול להכין, כדי סתם להכין איזה משהו. אני מאמין שאני בסדר, אבל... Do you want me to audit your spell list? No, it's all good. טוב, אני יודע בדיוק מה אני אעשה, יהיה בסדר. לא, זה לא נותן לי גבול, דמת, אני צריך לדעת כמה אני יכול. ברמה קונטה אני יכול לעשות יותר פריפרס ספל למה שהדמות שלי פיזיקלי יכולה באמת. אמרנו זה דרגה פלוס וויזדם, נכון? דרגה פלוס וויזדם? כן, אז 13 ועוד 4, אז 17.
17. יש לי 18 אבל. אז תוריד אחד. Or maybe I will. אוקיי, אני אוריד את דון. אוקיי. טוב, אני מוכן. רגע, עשיתי את את הפלנר אליי? כן. אז כמה זמן הוא מחזיק? פלנר אליי עד שהמלאך סיים את העבודה. זהו, כשאתה מזמן אותו, אתה צריך כחלק מהקריאה להגדיר מה תכנס להגדיר את המשימה. הבנתי. אז אם אתה אומר אני רוצה מישהו שיעזור לי לכם, אז אני חושב שזה implied או שאתה יכול באמת לציין, זה כנראה ייקח כמה דקות. I need a force to be reckoned with. אתה אפילו יכול לומר שזה להילחם בפלנטה ששרף, אם אתה רוצה. אוקיי, אז בוא נרשום את הדברים שאני עושה בבוקר. אוקיי, כי יש לי כמה דברים. כן. תתחיל בדפורד על עצמך. דפורד. כן. Freedom of movement. Freedom of movement. אוקיי, ואז אני עושה את את הקסם רמה 7 של הקונג'ר סלסטיאל. קונג'ר סלסטיאל. Ask Moradin for divine intervention. לא, את זה אני צריך בתור רק של בקרב. לא, אני יכול לעשות גם לפני זה. ומה אתה מבקש? בתור מה? בתור מה אתה מבקש? שייתן לי אולי, שייתן לי חפץ או משהו שיוכל אולי לעזור לי בקרב הזה. שלח לי עזרה בקרב, סבבה. כן, או שלח לי עזרה בקרב, הוא לא יזמן לי עוד סלסטיאל, I don't know. אולי, כן, אולי ייתן לך איזה דייסט. תן לי כוח, ואני אגיד משהו כמו תן לי כוח ועזור לי בקרב הממשש ובא נגד המלאך ששרח. והוא יחליט מה הוא רוצה לתת לי, כי אירן אוהב מאוד להחליט החלטות במשחק הזה, אז בוא ניתן לו להחליט עוד אחת. עכשיו חשבתי על משהו מגניב, אז תן לי רגע, תמשיכו לדבר. אוקיי, אז בואו דיוויין, הלפ. ואז אחרי זה יש את הסאב. חשוב הסדר, עושים לב כן, ברור, הסדר מאוד חשוב, אני קודם עושה את ה... כן, זה נראה לי יותר מגניב, בואו נעשה את זה. לזמן את הפלאנר אליי זה כנראה יהיה בסוף. כן, הפלאנר אליי זה בסוף, כי הוא באמת רק לכמה דקות. כן, והדפוורד שיהיה לפני סוריאל? כן, אוקיי, אז זה ככה בינתיים. דסוורד, פרידום אוף מובמנט, קונג'ר סלסטיאל, דיוויין אינטרוונשן, פלאנר אליי. כמה זמן לוקח לך לעשות את כל השאר? כי פרידום מובמנט זה לשאר. קונג'ר סלסטיאל זה דקה, דיוויין אינטרוונשן זה כלום, פלנר אליי... דקה ושש שניות, רגע, יש לנו דקה ושש שניות. פלנר אליי זה עשר, לא, זה לא עשר, זה... רגע, זה עשר דקות? כן, זה 10 minutes. פלנר אליי זה 10 דקות. אז זה 11 ושש דקות. ושש שניות. כן. אוקיי, זה אומר שיש לך 50 דקות, 50 ו... 49 דקות עם עם סוריאל, נכון? ועוד כמה דקות עם המלאך השני. אני עושה מייג', לפני שאנחנו ממש יוצאים, אני אעשה מייג', מירור אימג' לעצמי. כן, ושיר לפני שיוצאים את התיר עצמו. לתרקוד גם. אגטיס. כן, אני תרקוד לפני, ויצא כזה בחבורת אברוס רוקדים כזה. עושים גל. רגע, אלון, אתה רוצה לחדש, אתה רוצה לקחת גליף ולחדש בבוקר את הלחש? לא. אני לא רוצה לבזבז את הלחש כרגע. רגע, תחדש אותו עכשיו, לא? אתה לא יכול לעשות עכשיו את הגליף. לא, צריך להכין את הלחש בגליף. אוו, הבנתי, אז חבל זה. מצד אחד זה יכול להיות בזבוז, מצד שני זה יכול להציל לנו את החיים. שוב. כן, אני די בטוח שגליף אוף וורדינג זה לא ריטואל. אני לא רואה על זה ריטואל כתוב, זה לא ריטואל. תהיה פה עוד 24 שעות, 16 שעות, אז יש לנו 16 שעות להשתמש בה. במה? יש לנו בריטואל. נכון, הדלת היא עד מחר בבוקר, נכון? אנחנו יהיה לנו את ה... אתם רוצים לשנות? אז עדיין יש לנו את הדלת. עקרונית יהיה לנו קצת זמן את הדלת. כן, השאלה היא כמה זמן אנחנו יכולים להרשות לעצמנו לנוח מנוחות קצרות לפני שיוצאים, כי זה יחזק את שיעור.
איזה רמה טקטית הולכת כנראה. אם רק הייתם עושים את זה קודם. היי, אני תכננתי לעשות את זה קודם, אבל זה מה שקרה. אוקיי. אוקיי, אני חושב שאולי אתם צריכים לראות יותר סופרנטורל. מייבי. anyway, נראה לי יש לנו תוכנית, אז בואו נגיד שאם אנחנו רוצים נגיד לצאת לתקוף לפני שהדלת נעלמת, בואו נגיד שעתיים לפני, או אפילו שעה לפני שהיא נעלמת. אז יש לנו, מה, עוד שעה? רגע, לרגנר יש את... אני יכול להוריד את משהו ולשים גליף אוף וורדינג. כאילו אני יש, נגיד, האנימייט אובג'קט לא יעזור לנו פה בשום צורה. כי הוא אמיון. נכון. הוא אמיון על מה? ל-non-magical damage. כן, למרות שחבש. אבל אם אתה עושה אנימייט למטבעות שהם סילבר, או שזה לא משפיע? זה לא משנה. בגדול, אם אתה עושה למטבעות קסומים אנימייט, המתקפות עצמן לא מוגדרות קסומות. אז זה בעייתי. הבנתי. אז גם מטבעות קסומים לא פועלים. אוקיי, אז... אז אני יכול להוריד את זה ולעשות, ואז יהיה לי גליף אוף וורדינג, ואז אפשר לבזבז... יאללה, סיכם. את זמן בבוקר ולהכין את זה חזרה. גליף אוף וורדינג, כמה זמן זה? לא הרבה, עושה את זה בבוקר. זמן הטלה שעה, כן. אז אתה במשך שעה תטיל את זה בבוקר, תחדש. איפה בדיוק אתה עושה את זה? בבור. בתוך האחוזה. נפתח את הבור באחוזה, הרי אני יכול, אנחנו יכולים לעשות את זה. נכון. אז אני יושב שעה ועושה כאילו, עוד פעם מכין גליף. גליף אוף וורדינג זה לא משהו שמתפוצץ עליך? לא, זה סימבול. לא, בגליף אוף וורדינג יש לך כמה אפשרויות, אם אני לא טועה, תקן אותי אם אני טועה, אברוס. אברוס, תקן אותי אם אני טועה. ואתה יכול לבחור איזה קסם אתה שם שם, ויש אחד מהדברים זה לבחור קסם שאתה שם שם, ואנחנו בחרנו את ה-Tiny Hut, כי זה קסם מעולה בתור... גליף, סימבול, שים שאת. לא, זה טיפה שונה גליף וסימבול, במיוחד גם ברמות לחש. די, זה אותו דבר, זה אותו דבר. זה אותו דבר. זה אותו דבר, עזוב את זה. אותו דבר, הבנתי. כן. אחד עושה 200 נקרוטיק דמג', השני לא. הנה, יש לו צום שאתה יכול לעשות ויש ספיל גליף. אוקיי, יש לי פרפורד, פורד לבל ספיל או לואר. כן, אז... אוקיי, שרפתם על זה... כן. איך קרה, שרפתם על זה 200 זהב ביעלומים. כן, זה מה ששרפנו על זה בבוקר, ועכשיו עוד 200 זהב ששחר נוריד מהרשימות שלו. קיצר, נוריד 4 דיימונד דאסט. אוקיי. כן, 4, בדיוק. אוקיי, אני אעשה לונג רסט. אני כאילו, עשיתי לונג רסט, נראה לי. ערן, באיזה שעה אנחנו יכולים לעשות לונג רסט? עכשיו יש לנו רק 18 דיימונד דאסט. רגע, אז אני עושה לונג רסט, ואז אני אוריד את הקסם של הרמה 3. לגליף אוף וורדינג. תגידו לי כשאתם מוכנים, אני אתחיל. סבבה, ערן, באיזה שעה אנחנו יכולים להתחיל את הלונג רסט? בערב, לא... בעשר, בערב. כן. אוקיי, אז... אילם הלך לאיבוד. אילם, למה אתה הולך לאיבוד? יהיו, ככה. טוב, לפני שאנחנו יוצאים ריקוד ומירורים מנץ' ויהיה בסדר, חבר'ה. צריך לפגוע בי הרבה. So, hopefully, יהיה בסדר. כן? כמה זמן לוקח להטיל Temple of the God? 7 שעות? טרמינל. לא, זה לוקח שעה להטיל את זה. הופה, חזר לי הרשת. מה זה עושה נגד אויבים Temple of the God? אתה יכול לבחור. הם יכולים, אם הם תוקפים אותנו משהו, הם מורידים 1d4 מההתקפות. או שהם לא יכולים גם להיכנס. לא, לא משנה, יאללה, די, החלטנו. Let's go. יאללה. כן, אז ערן... אפשר להתחיל, חברים? אז ערן, מה, אנחנו אומרים ב-10 אפשר להתחיל את הלונג רסט? כי בדיוק כן. תתק לי? כן. סבבה. אז מ-10 נעלם לי השעון. זה לא שמתי? כן, זה, אני לא יודע איפה פותחים אותו מחדש אפילו. הוא נמצא תחת הנוטס. אני יודע, זה מוזר. ג'רנל נוטס, תודה. אז אנחנו התחלנו את זה, אז התחלנו ב-9, אז כאילו ב-9.50 בערך, אם אני זוכר נכון, אז 9.50. אמור להיעלם לנו, אז מ-10 עוד 8 זה שעתיים, זה 6 בבוקר.
אמרנו אנחנו מחכים שעתיים, אז אנחנו יוצאים בשמונה. וזה אומר לשיר יש שתי מנוחות קצרות. אוקיי? אוקיי. לונג רסט. לונג רסט? תעשה לונג רסט, ותהיה מוכן להוריד את הקסמים שאתה צריך. כן, אוקיי, אני מוכן. תגידו לי מתי. אני צריך לחכות קודם לאברוס, אני חושב, כי הוא מטיל עכשיו שעה, משהו נכון? אני לא יכול לחוץ על הלונג רסט. יופ, נעלם. אני הצלחתי. רן, תראה אם אתה יכול לחוץ לונג רסט על שיר בדף נוט, כי הוא לא מאפשר לי. יכול להיות שאני לא מחובר? הכל טוב? לא, זה... אוקיי, אני לא מחובר, אני מחובר לאינסטנס שכבר לא קיים. וזה לא מנתק אותי, אז אני אחכה עד שאני אוכל להתחבר. Can I kick you? Yes, I can kick you. ייי. אוקיי, נעשה עכשיו. תודה, נפלא. זה אומר פלוס 6 לאלה, כי שיר לא שומרת לעצמה ספל סוף רמה אחת של וורל. באמת אפילו אפשר עוד שניים. תראו, אם זה רק לא? כן, לא, בטעות עשיתי את זה על כלום במקום על עצמו. איך איבדתי את הרשת בדיוק באמצע כשאני שואל את ערן שאלה. אוקיי, אז אנחנו בשמונה נצא אליו, כי בשש אנחנו... אברוס כבר לפני זה האמת, כי יש לו את האקסטרה שעה, אקסטרה ארבע שעות, הוא משתיים יכול להיות פעיל. תגידו לי מתי להתחיל עם הדברים שלי. אוקיי, תתחיל. רגע, אנחנו בשמונה יוצאים, כן. אז אתה צריך 11 דקות הכנה, משהו כזה נכון? לא, צריך שעה ומשהו, לא? שעה? אמרת שאתה מכין את הכל, הדבר האחרון שאתה מטיל לוקח שעה, לא? לא, 10 דקות. לא, 10 דקות. אז הוא מתחיל, אז הוא צריך, בוא נגיד ב-7.40, ב-7.45, ואז ב-8 נצא בגדול, זה מה שזה יצא. אוקיי. אני יודע, אברוס, תתחיל אותה. Ladies first, כלומר, Wizards first. שור. טוב, אז מנוער, כאילו, לא יודע, זה לא אינישטיב? רגע, מי המלאך שמגיע אלינו? אנחנו לא יודעים כי הוא יזמן אותו ממש בסוף ואז לצא. כרגע אנחנו לא באים שזה ואין שום קרב. לא הבנתי, אז מה אתם צריכים ממני? שאתה יודעים שכזו שבגינך לוקח שעה ולי הקסמים לוקחים פחות, אז אנחנו צריכים שיקבוצה... איזה קסם אני מציל שלוקח שעה? מה אתה רוצה לעשות כשאתה מתכונן? אני מטיל על עצמי בשש שניות מירור אימג' וזהו, סיימתי. סבבה, אז יופי, אז... כן, יופי, אז... שאמרת שאתה צריך שעה או משהו כזה. לא. הוא עשה את השעה הזו ב-4 בלילה כי הוא אלף. אוקיי. טוב. פתרנו את זה. בדיוק. טוב, אז אני יכול להתחיל? הרוץ הזה. שוב. לפני ש... אני כבר מטיל עכשיו, וזה גדול לפני שיוצאים שיר מטיל הארמור ופגטיס. אוקיי. אני מניח שאמיר הורים איזה שנייה לפני שאתם יוצאים? כן. וגם הבליידנס, אותו דבר. כאילו זה, כדי לתת, בום. פרינום אוף מובמנט. אוקיי, עכשיו הקונג'ור סלסטל אליי, בוא נראה מה איראן הולך לתת לנו. אתה עושה פליינר אליי או קונג'ר סלסטיאל? זה משנה. קונג'ר סלסטיאל. קודם כל קונג'ר סלסטיאל, אני מתחיל מקונג'ר, בעצם קונג'ר סלסטיאל. כן, כן, קודם כל. זה מה שסיכרתי. נכון, אז נכון. אז קודם כל קונג'ר סלסטיאל, אני הולך להגיד שלום לחייו ערנו סוריאל, שהוא פשוט לא יכול להיפטר מאיתנו. אז אתה מזמן אותו, וכשאתה... כשהוא מופיע, הוא מופיע עם הגב אליך. ואז כזה, אתה רואה שהוא מתיישר לרגע? שהוא... קלט שמשהו השתנה מלפניו, ואז הוא מתיישר לרגע ומסתובב אליך. סליחה שלא הספקתי לחזור בזמן, חשבתי שאני אספיק לבדוק עוד כמה דברים, אבל הספקתי לחקור קצת יותר בזמן שחיכיתי. למיטב הבנתי, המלאך שאיתו אתם מתעסקים נקרא פזריאן. פזריאן? כן.
שמישהו לרשום את זה. אהלן, אתה יכול לרשום את זה באמת בצ'אט? כן, למען האמת, אני חושב שבניסיון הרביעי הצלחתי לכתוב את זה כמו שצריך. אוקיי, אז כמו שזה נשמע, פאזריה. כן, הוא... אני לא בטח... אתה יודע מה? מייקה לקצ'ק. אוקיי. בזמן שאני אבדוק... מה השאלה? 62, אכן. What do I know? What do you know? Who knows? You do. Probably. היי, הוא גם הספיק לחזור למעלה, הוא גם שיכל לשאול את כל החברים שלו, המלאכים. הם ישבו באיזה פאב, והם כזה, תגיד, מה אתה לאיזה מלאך? ששרף. והגיע לדאנג'ן אוף דה מד מייג. זהו, אז כן, הוא אומר... אתה גדל, המלאך ששרח ומלאך. פזריאן אכן היה אחד מהמשרתים של מורדין, גם עדה כהנת לפני איפשהו בין 100 ל-200 שנה זימנה אותו לעזרה בקומה 21 של המבוך, שם היא נתקלה בכל מיני בעיות והיא בשדים, והיא צריכה, אני מניח כמו שאתה מבקש, עזרה אלוהית כדי להיפטר מהם, והוא לא חזר. קצת אירוני. למיטב ידיעתנו הוא גם היא לא חזרה, לא נשמע ממנה מאז. מייק ריליג'ן ג'ק. אוקיי. זה מלאך של מורדין? אוי ובוי. כן, ואולי רגנר אפילו עוד מכיר את המלאכית ואת הסיפור. 29, 20 טבעי. לא הורדת עכשיו את התיארה של האינטליג'נס? או, רגע, אתה צודק לחלוטין, ידידי, הוא יורד לבד. אז וכמה אינטליג'נס יש לך ברגיל? אני מאמין שיש לי 8 ברגיל. אז זה מינוס, אז זה מינוס, זה 4 מינוס 5. זה 23, אז... לא, זה 24, כי התיארה מביאה לו 19 ולא 20. אוקיי, אז פלוס 4 יורד למינוס 1, אז זה 24. אפקט. בואו נוריד את זה כרגע שזה לא יבלבל אותנו. איפה אני רואה את זה? אינבנטורי. עדיין 24 זה אחלה גלגול. אז אנחנו לא יודעים מה קרה איתו אחרי שהוא נקרא, אנחנו פשוט יודעים שהוא לא חזר. מה שכן ידוע זה שהוא היה תמיד מאוד חזק בכל הקטע הזה של אומץ ושיפוטיות, ושהרעים יקבלו את הצדק שמגיע להם, והטובים יקבלו את הצדק שמגיע להם, והוא אחד מאלה שתמיד קפץ כדי לעזור למי שהיה צריך לחסל שדים ומפלצות ודברים כאלו. אני חושב שאמרתם לו על השיחה שלכם איתו. אז כן, אני לא מומחה גדול להר תחתית, יש לי רק מה שהצלחתי למצוא בארכיון, אבל יש סיכוי שבאמת פשוט הוא יצא מדעתו, שהמבוך עיוות אותו, או אחד מהשניים או שניהם. והוא מסתכל על שלושתכם, אני מניח אברוס נראה מאוד מאוד גותי, שיר לראית כנראה worse for wear, ורגנר גם נראה כאילו הוא צריך כמה שעות בסדנה כדי לרקח חזרה את השריון שלו איפה שהוא חטף מכות. אני קצת מופתע שאתם לא יצאתם מדעתכם בינתיים. הדעה שלנו, אני מסתכל רגע על שיר, הם מאוד חזקה, אנחנו לא ניתן לבלבל אותנו בקלות. אנחנו באמת, זה היה מאוד דיפלומטי להגיע למבוך כזה, כי כאילו, באמת, כל אחת מהדמויות היא כאילו... אף אחד לא בסדר. אין הרפתקן שהוא בסדר בראש, ושהיא אומרת... נכון, אין הרפתקן שהוא בסדר, אבל זה באמת, יש דמויות שכאילו פשוט... כאילו לא מתאימות למסע כזה, ודמות אלה הם פשוט כזה, לא, אנחנו נהיה דוח, אנחנו לא מבוטרים. לגבי מה שאמרתם, לא צריך למצוא שום דבר לגבי מלאך עם
מבט חורך שמעבר אותך. אוקיי. זה לא אמור להיות, זה לא חלק מהסקילסט של פלנטר. אוקיי, ורגע לכם, כל הכבוד לך על הצורה הדיפלומטית שתיארת בה את זה. אתה משתפר. תודה לך. בכל מקרה, תודה לך על המידע, אנחנו עוד מעט נצטרך את עזרתך בקרב. לפני זה תנו לי בבקשה רגע אחד להתפלל. ומורדין עוד פעם קורא הברך, הוא עושה ככה, רוצה מנעים. מורדין. הוא שדרג את עצמו, הוא העלה עצמו דרגה. אוקיי, רגנר, כן. עושה את זה, ועושה את העיניים, מתרכז במורדין, ובדיווי אינטרוונצ'ן אומר, מורדין, הגדול והחזק באלים, אנא אעזור לנו, ותן לנו משהו שיכול לעזור לנו בקרב הזה, נגד אותו שליח שלך לשעבר, כדי שנוכל לתקן בחזרה את מה שנגרם. And I will try to divine intervention. Nope. הוא לא רוצה לעזור לי היום. אוקיי, אז אני אנסה את הדבר הבא. אוקיי, אני אצלו מנהם ואני אגיד, אני מאמין שברכתו של מורדין איתנו. ואני אתן לתה לחש האחרון לפני שנצא לקרב הזה. ואני אצלום עוד פעם את העיניים ואני אגיד, מורדין, אני מבקש ממך, אנא שלח לנו שליח, נציג שלך, גיבור שלך, שילחם בשמך, בנוסף לזה שכבר שלחת לנו, כדי שיהיה לנו את הסיכויים, כדי לחזק את סיכויינו לנצח את אותו מלאך. ואני אביל סמן פלנר אליי. אתה, איך שכולכם שומעים מין קול כזה שמהדהד בכל האחוזה שלכם, למרות שלמיטב ידיעתו של אברוס זה בלתי אפשרי. האחוזה אמורה לבטל אקוסטיקה לחלוטין. אתם שומעים קול מהדהד כזה, צריכים עזרה? ילחם מלאך. זה דורש, האפשרויות הרגילות לא יעשו את הטריק. הנה, ורק אכן את התשלום מראש. אגב, אני חושב שגם כשזה מגיע לאלים גמדים במיוחד, כנראה מורדין בפרט, הוא צריך את התשלום בשווי של ה-GP, אבל הוא לוקח את זה או במלאכות אמן, או באבני חן. יש לנו אבני חן. אוקיי, כמה הוא רוצה? אתה אמרתם לו משהו שיעזור לי לכם, אז אני מניח שזה יהיה קרב, שזה יהיה כמה דקות. אז please insert payment for the first minute in advance. כמה אתה מגדיר את התשלום הזה? אתה בוחר את התשלום, ערן. זה 100 GP. אנחנו, רגע, ערן, הפלטינום קראון בתיבה של דום קראון, לא הבאת לנו מחיר שלה. הפלטינום קראון? וזה יכול להתאים מהדום קראון צ'סט, מהתיבה שלו, כי זה יכול להיות מושלם. אין לי רגע לבדוק את התיבה שלו. אם לא זה, אנחנו נמשיך לשלם בדיימון דאסטר, כך נצטרך מתישהו לחדש. לא, לא דיימון דאסט. יש לנו עוד אחרות, לא דיימון דאסט. אין ניסים בדיימון דאסט. יש לנו עדיין 18 דיימון דאסט, רק שתדע. אני יודע, ואני לא רוצה, יש לנו עוד 3 קומות. אוקיי. הבעיה היא שמכרנו את כל שאר הג'מס שלנו, חוץ, אז יש לנו את הכתר של דום קראון לתת. זוכרים אמרתי באיזה חדר זה היה? לא, לא כתבת לי חדר. לא אמרת לי. אני בדרך כלל כותב... אבל אתה זוכר איזה קומה זאת? דום קראון? דום קראון, נראה לי, אני יודע. לא, זה ארקטוריה דום. כן. החדר שלו היה 33. טרז'ר. נה, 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 נה. פלטינום קראון, the black pearl inlay. כן. אתם מציעים את זה בתור תשלום? כמה זה, רגע, לפני זה, כמה מורדין מעריך שהדבר הזה שווה? מורדין לא אומר לכם, ואתם לא עשיתם את ההערכה. כמה רגנר מעריך? לרגנר אמרנו שיכולות מיוחדות הדברים האלו, לא? בואו אני אגיד לך מה יש לו. אנחנו צריכים סקיל של אסס ב-D&D. אין כאן.
יש בפאפיינדר 2, בפאפיינדר 1 ב3.5. בוא אני אגיד לך, אני מאמין שיש לו משהו בזרק בגלל שהוא גמד. לא, יש, אתה יכול לנסות להשתמש... אם יש לך פרופישנסי בג'ולר, או... לא יודע, משהו... תעשה לטעון... רגע, אני חושב שיש לי מוק, אני חושב... סמית טולס, לו הערכה גסה, אירן. בסמית טולס זה כנראה יהיה בשינמוך. לא, יש לי סמית טולס, מייסון טולס וקרפנדר, אין לי... קרפנדר לא יעזור לך. תנסה את הסמית טולס, זה לא יהיה הערכה טובה. מה יהיה הכי קרוב לאנג'ינירינג פה? טינקרס טולס. כן, זה הכי קרוב. לא, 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 זה לא מתאים. תגלגל את הסמית טולס שלך, אבל בחיסרון. עם אינטליג'נס. אוקיי. מקסימום נביא לו את זה בכל מקרה. כן, אה? אוקיי. אני בעד לתת לו את הדיימונד דאסט וזהו, אבל אוקיי. כי מי יודע כמה דבר זה שווה. יכול להיות שווה מלא מלא כסף. אתה רוצה לתת לו את הלונג סורד והשילד של דום קראון במקום? אני זה לא יהיה מספיק. אני מעדיף דיימונד דאסט, אמרתי, יש לנו 18, זה מלא חברים. טוב, בכל מקרה אני מחפש רגע את הסמיטולס, סליחה. ערן, אם אתה מפתיע אותנו ואומר לנו שזה חפץ קסום אחרי שבדקנו את החפצים האלה, אם אתה לא... לא, לא, אתם בודקים את זה, זה... רגע, זה היה בחיסרון, זה נראה זה רק כמו אחד, אבל זה לא הרבה גם ככה. זה 1D20. אני גם לא חושב שתוכל להוציא יותר נמוך. כן, זה די נמוך. 7. אין לך מושג, זה גוש פלטינה שמספיק להיכנס על ראש, עם השינונים והעיפורים, ופנינה שחורה פה במרכז. אני זורק דיימונד דאסט, אני פשוט זורק דיימונד דאסט. למה? אפשר להביא לו את זה ולבקש ממנו אם נשאר כקוריאה. אז הוא הולך לסיים את הדור הגן. אני זורקתי כבר את הדיימונד דאסט, זהו. רגנר קוריאה, זה קסם שלו. כן, אבל רגנר, היינו יכולים להביא לו את הכתר ולבקש גם מהבחור לעזור לו לחסל את הדור הגארדים אחרי זה. עם הזמן שנשאר. לא משנה. אז אתה זורק פחות או מנה של דיימונד דאסט באוויר. כן. זרוק לפחות מינימום 100 זרוק. זרקתי, נו, דיימונד דאסט הוא תמיד בשווי 100. זהו, אני מחשיב מחזיק את זה בשווי של 100. כן, אני לא מחזיק איזה מפורר אצלי בכיס. הוא סופר גרגירי. לא, אני קצת מתאר לעצמי, זה שכזה, בבוקר אחד אתם יורדים למטה על השולחן, אתם רואים את השולחן, אצל רגנר יש פשוט שורות של אבקה לבנה, והוא כזה... הוא כזה, it's not what it looks like! ואז על השולחן השני הוא זורק את האבקה הקטנה מדי לשים עליו לחתוך זכוכית. הוא כל מיני או כתב כזה משום מה, שזה הוא שם לך וחותך כזה אוקיי 100 גרם. אז אתה זורק שקיק אחד של מה-GP של דיימונד דאסט, פחות או בסלו מושן, אתה רואה איזה כזה עולה, וכשזה כמעט מגיע לסוף הארק, שער סגול מחושמל עם רוחות ואשן פשוט נפתח באמצע האוויר, בערך בגודל של משהו שמתאים לסוריאל, יוצא החוצה, פשוט כזה מתגלגל החוצה, משהו שנראה כמו איזה קונסטרקט שעשוי ממתכת כלשהי שמנצנצת, הוא כולו בפנים אור, בעיקר ברקים סגולים וורודים, ותראה כאילו כולו סוג של הייצוג הטכנופאנק של ציפור. הוא נראה, אני יכול לעשות את זה ככה, ככה. אתם רואים את זה? כן. וואה. ויותר מזה, הוא פשוט יוצא מזה, מתגלגל דרך השקיק שזרקת, וכשהוא יוצא מזה הוא פורס כנפיים, אתה רואה שמחזיק את זה בפה, ואז כזה... והוא פשוט כזה אף מסביכם, לפעמים הוא נפנף בכנפיים, לפעמים הוא סתם דואל, לפעמים הוא פשוט כמו רובוטריק כזה עושה צ'יקוקוק וחוזר לצורה הצבעית שלו. אוו, מה זה? והוא מנסה לשמוע את הכל, Don't touch this motherfucker. וזהו. אוקיי. טוב. אוקיי, אני מאמין שאנחנו מוכנים. גו, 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 גו. אוף. חבורת רקדנים יוצאת כזה. רגנר פשוט שבועט בדלת. שיר לפני שיוצאים את עירה גם על היצור הזה, הייסטרן.
אוקיי. ואני מניח, חושב שאתה לא רוצה לסמן אותו למשהו שהוא לא הוסטייל? כולם הוסטייל בהתחלה. You got to go fast! עד שלומדים להכיר אתכם. זה נכון. כן, אז זה ארקלייט פיניקס וזה מגניב. טוב, ערן, אתה צריך לשים עליו תפיק את הטוקן של הייסט, כי אני לא יכול. ונתתי את הלחש. מה שאמרתי, זה נורא מצחיק אותי, כזה רגנר יוצא, שתי מלאכים, כזה חבורת רקדנים, כזה אבורוס יוצא וכזה כל הכל. כן, אז אני חושב שאיך שזה נראה, אנחנו נסתכל, הסצנה הזאת היא מתחילה מבחוץ, ש... מכשיר כזה. שזה מין כזה, הסצנה הקודמת נגמרה, הסצנה הקודמת שבה ראינו את הדלת. נגמרה על רקע של שער שעשוי משלושה גבישים עצומים שלפניו יש קיר של להבים בוערים ויש אור של איזה ברייז'ר מאחורי המצלמה שקצת מטיל צללים על הקירות שגם בוערים בלהבים ואז הדלת כזאת פשוט מופיעה, כולכם נכנסים פנימה והיא נסגרת ואז יש כזה סוג של פייד לשחור וכתוב put commercials here ואז ואז יש fade back in אבל זה לא אותו מקום זה מואר על די כנראה אוסף לפידים חלוש הדלת נפתחת על גבי על רקע של קיר לבנים די תחוב ולא מתוחזק אנחנו כולכם יוצאים כמו the right stuff כזה החוצה ועם נחש אחד מופף פיניקס ש... מוטת הכנפיים שלו גדולה מכולכם ביחד ואתם יוצאים החוצה ואז יש מין כזה רקורד סקראץ' כשאתם מבינים איפה אתם נמצאים ועוברים לנקודת הבא שלכם ויש שם שלושה בני אדם והפלינג עומדים בצד השני של החדר ממכם יש, מאיפה שאתם מסתכלים עליו פנייה, דלת החוצה, מסדרון החוצה לצד ימין ומסדרון קדימה לקיר, מצד שמאל של הקיר שאתם מסתכלים עליו והם כולם מסתכלים עליכם בתדהמה כשעל הקיר מאחוריהם משהו כמו קיר של כמה הוא? כן, די גדול קיר של 15 פיט ועוד איזה למען יותר ממה שאתם יכולים לראות בגובה אבל כתוב עליו נראה כאילו מישהו חרץ במיוחד מפרל לתוך קיר וזה כתוב באלכסון כאילו זה נעשה בתוך הקיר עם כלי שלא נועד לזה אז הכל כאלה חריצים משוננים אבל זה מנצנץ כמו מפרל וכתוב cowards עם פס מתחתיו ערן, יש מפה לזה או שאין לזה מפה בגלל זה אנחנו לא מפה? כרגע אין לכם מפה אנחנו בעצם, רגע, אני רק רוצה להבין, אנחנו כרגע בדלת איפה ש... אנחנו בחדר איפה שהקרן הזאת הייתה והכניסה לחדר שלו? לא. הקרן לא נמצאת מעליכם, אתם בחדר שהוא 20 על 20 גובה ורוחב. סליחה, רוחב ואורך. איפה הוא? אמרת שיש שם הפלינג וכאלה. כן. המלאך. איזה מלאך? פיז, פיז, פיז. מסתכלים אחד על השני בתהייה. מה? פאזרן. יותר. אני שיר, נעים להכיר? איפה הוא? זה שכתב את זה קאוורדס על הקיר. זה היה פה בבוקר כשהגענו. זה לא היה פה אתמול. סליחה, איפה אנחנו נמצאים כרגע? אתה רואה אותך מסתכל למעלה. וכשמסתכלים למעלה יש רחוק מעליכם איפשהו בין 150 ל-200 פיט מעליכם יש החדר נמשך ללא גג חוץ מבלמעלה אתם רואים עיגול קטן של אור, אור חם כזה ואז כזה כולם מסתכלים חזרה למטה אתם מתחת לפונדק הלא המפהק איך זה קרה? תגידו לי אתם! אנחנו בקומה הראשונה של המבוכס? כן.
טוב, בוא נרוץ למטה מהר, אנחנו יודעים את השערים. אני לא נגיע בזמן עם המלאך שזימנו. כן, זה הולך לעלות לנו עכשיו הרבה מאוד. ואני חושב שאנחנו פה נסיים כי עייפות נפלה עליי, וזה גם קטע מגניב אולי לחשוב מחדש מה אתם רוצים לעשות. Where are we? עזבתם אותו באמצע, הוא שחק אתכם לכל הזלים. איך הוא יכול להזיז את הדלת הזאת? עכשיו, זאת שאלה מעניינת. How can he change our fucking location? הוא אומר לכם ששם הוא מחליט. נכון, ועברנו ממד. הוא פשוט שינה את האזור שמסביב לכניסה של החדר שלך. אבל הפתח של הדלת הוא יכול אולי לשנות. הוא שינה, כן, הוא שינה את המקום שהדלת שלך יוצאת אליו. הרחיק אותנו משם, כאילו הוא פשוט מנע ספיישל טראבל בערך כלשהי. אוקיי, אולי היינו צריכים לשלוח איזשהו פמיליאר מעבר לדלת לפני שהתחלנו בכל ההכנות. ושוב, אני אדגיש עוד משהו שאולי חשוב להדגיש. הדבר שאני נותן עליו הכי תגמול זה לשאול את השאלות הנכונות. אם יש לכם משהו קרים. טוב, אני אשאל כאבורוס, מה אבורוס יכול לחשוב על דבר כזה ארקני ומוזר? חברים, we unlocked fast travel ללמעלה. הוא פשוט אומר לנו, אנחנו פחדנים. טוב, סבבה, בואו, אנחנו עכשיו עושים מסע קניות. קונים עוד יעלומים, קונים עוד... אברוס, תגלגל כאן. כן, באופן עקרוני הוא שיגר אותנו לדלת שיש בה מיטריל. כאילו, לקיר של מיטריל. זה כמעט היה מספיק, אז מה שאתה מסוגל לחשוב עליו זה אם הייתם חותר לידו והוא זרק אתכם לכל הזזלים, אז כנראה שהוא זרק אתכם הכי רחוק שהוא היה יכול. אתם בכניסה של המבוך. אז הוא יכול לשלוט על האזורים במבוך. הוא לא היה יכול יותר מזה. תקוע מה זה, אל נסתר השד הזה, נו. הוא קבול ותקוע במבוך. יש לו שליטה, אבל כנראה חלק מאוד גדול במבוך. אולי על כולו. תראה, זה קומה 21. זהו, היחידי שאתם יודעים שמסוגל לעשות משהו כזה, לפחות בתחום מבוך, זה הלסטור. כן, ואולי בזירה. ואולי בזירה. אולי אלג'זירה, כן. אוקיי. טוב, תודה, פיניק פורסן. You are great. Great job. אז הוא עושה סביבכם עוד איזה סיבוב של עוד כמה סיבובים, עד שהדקה שלו נגמרת, ואז הוא עוצר, כאילו מסתכל על רגנר לראות אם יש עוד משהו, וכשרגנר כזה, אני מניח כזה. אז הוא שוב כזה מעיץ לכיוון הקיר, פורטל סגול נפתח תוך כדי שכמעט פוגע בו, עובר דרכו ופורטל נעלם. טוב, זה היה פדיחות. כן, אה? טבעה כזה, כן, אני צריך לטפל בהם לזה, והלך, בסוף הם אנחנו כאילו עומדים פה כמו... טוב, אני מניח שאם אנחנו כבר כאן, אנחנו יכולים לעלות למעלה ולקנות דברים, אולי עוד גולדאסט. ועוד קרסטד בולס. עוד קרסטד בול, עוד דיימנד דאסט, ועוד ג'ימס, או דברים מקרי ערך, ואפשר גם להעריך כמה עולה הכתר הזה. בואו נרשום לעצמנו. אוקיי, תרשמו לעצמכם, אני אסיים את הסטרים. די-אנ-די קאץ'. וואי, שקט אתם ילדים. ולפני שיפלשו לנו עוד למשחק. ביי. ביי ביי. ביי.